הנושא שאני מדבר עליו זה קיומה של הנשמה. אני הייתי רוצה להתחיל דווקא בעניין שקשור קצת לגאולה, כי אנחנו מתעסקים כל הזמן בגאולה. הדבר ראשון, זה ידוע שחג פסח זה בעצם בחינה של מקביל לבחינת הנפש. שם התחילה הגאולה, שם התחילה הגאולה. ומה שהיה הוא שיהיה, יהיה אשר יהיה, כי במצרים הראינו נפלאות, כמו שאומר הנביא מיכה. זה אומר שבעצם הגילוי שבאמת אנחנו מצפים לו, צריך להתחיל בניסן. מצפים לגאולה, כמובן, כל רגע ציפית לישועה, זו שאלה של... ששואלים את האדם כשהוא עולה למעלה, זו שאלה הראשונה ששואלים. אבל יש את הבחינה של ביתה, והחגים עצמם הם לא סתמים, והם באים לסמל עבורנו. אנחנו כל הזמן מחפשים איזשהם תאריכים, מתי כן תהיה התגלות, מתי לא תהיה התגלות, אבל אנחנו בעצם לא שמים לב שזה מונח בתוך האמונה הבסיסית ביותר, בתוך האמונה היהודית. פסח זה חג החירות, וכמו שבניסן נגלו, אומרים, אז בניסן עתידים להיגאל. לכן הגילוי הראשון זה בחינת נפש, זה בחינה שמתגלה דווקא בת החירות בפסח, באמצע החודש, בי"ד בניסן. אחר כך בשבועות זה בחינה של רוח. הבחינה של נשמה זה חג סוכות. יש לנו שלושה רגלים. אגב, על פי הרי, אז הרגל הרביעית, שמיני עצרת, היא בעצם רגל בפני עצמו. והיא הבחינה של הרגל הרביעית של המרכבה, היא הבחינה של המלכות, שמיני עצרת. אבל, אל מעבר, יש לנו את הנפש והרוח והנשמה, יש לנו גם בחינה שלא נכנס... הנפש והנשמה זה בחינות שנכנסות לגוף, עדיין יש בחינת, הבחינה האחרונה של הנשמה, הביטוי שלה בא בתוך הגוף במחשבה. המחשבה היא הביטוי של הנשמה, ביטוי הגשמי של המחשבה. כמו הסנדל של הנשמה. הרוח נמצאת בלב, וזו הבחינה של רוח ממללה, שהפה בעצם מדבר, והוא בעצם העיפרון של הלב, הוא מבטא את מאוויי הנפש, מאוויי, הייתי אומר, רוח ממעלה זה רוח, כן? היא מבטאה את הלב, רחשי הלב. והנפש זה הבחינה של הכבד. אנחנו אומרים, זה כל האינסטינקטים, וכל הנפש הבהמית, עם כל המיטבה, שנקרא. הלב עצמו, יש בו את שני החדרים, שהוא מקבל גם בחינה של דם, גם בחלל השמאלי, וגם את הבחינה של החלל הימני, שהשפעה מהמוח והשפעה מהכבד. יש לנו את הנפש, רוח ונשמה, אותו דבר גם כן, אבל הבחינות הללו נכנסות לתוך האדם עצמו. בחינה, לכן גם בתורה, מה שמוזכר זה רק פסח, שבועות וסוכות, כי זה נפש ונשמה יש להם ביטוי בתוך הגוף, לכן גם התורה מזכירה. אבל חנוכה ופורים הם בעצם... אורות מקיפים, הם כמו החיה ויחידה. הם לא בחינות שנכנסות ממש לתוך הגוף, אלא הם בחינות שמקיפות. החיה מקיפה על הנפש, רוח, נשמה. והיחידה מקיפה על המקיף, על היחידה, על הכל, כולל נפש ונשמה. ומילא, זה בחינה של חנוכה ופורים, שהם גם יש רמז שהם רגלים. איפשהו אנחנו יודעים ש... לגבי חנוכה, חז"ל משתמשים עם ביטוי כזה, עד שתכלה רגל מן השוק, לרמז לנו שזה, זה בחינה של רגל. וגם הבחינה של פורים, זה גם כן סוג של בחינה של רגל, מכיוון שכל ההסכם בין מרדכי והמן, גם כן היה על הרגל, שהמן חתם למרדכי ומחר עצמו לעבד למרדכי. על הסנדל, על הירך, יש כל מיני... אבל זה בחינה של רגל. הרב, דיברנו גם על נושא שהתחלתם בהתחלה, נושא של הגאולה שדיברנו. אמרתם שהשנה יש בפורים, עד הרבה, וכולי, על פסח, אתם יכולים להעביר טיפה על הנושא הזה?
אנחנו, כמו שאמרתי, מכיוון שתשע"ו היא שנה מיוחדת, אנחנו כולנו מצפים לפי כל החישובים והחשבונות של, של, של כל גדולי ישראל, שהשנה בעזרת השם יהיה לנו גילוי של גאולה. אנחנו ממקדים את הגילוי הזה דווקא בניסן, כי בניסן יגלו, בניסן קדים להיגאל, אז יש פה איזו בחינה של תחילת הגאולה. יש גם מחלוקת בין רבי אליעזר לרבי יהושע שמופיע בגמרא, ובכל פעם, האם העולם נברא בתשרי, או האם העולם נברא בניסן, האם נוח נכנס לתיבה בחודש השני שזה אייר, או החודש השני זה חשוון, ותמיד ההפרשים הם הפרשים של חצי שנה. תמיד הוויכוח הוא בעצם, כן, יש פה איזה מין חישוב שמוזר שאנחנו תמיד רואים, אבל היות שאלו ואלו דברי אלוקים חיים על פי חוכמת האמת. לכן ידוע לנו שהגאולה מתחילה בניסן, והיא אמורה, השמדת עמלק מסתיימת באושן הרבה. גם ראינו גילוי לזה לאחרונה, שנת 1946, כשתלו את עשרה הנאצים. הם נתלו באושן הרבה. כן, אחרון צעק פורים ליהודים. שטרייכר, עורך העיתון ש... כן, שטרימר, שזה בעיתון הנאצי, שהתעמולה הנאצית של, של האס-אס, בעצם צעק ממש לפני שהפתח נפתח, והוא ככה ניתר ממקומו ככה ונתלה על החבל, הוא צעק חג פורים 1946. וכל העולם שמע את זה, ואי הוא לא חזי, מה זה לחזי, שבעצם מה הוא צועק פורים, זה היה הושענא רבה. אבל הוא ראה אני הבנתי את הבחינה הזאת של השמדת עמלק, מה? כן, אני הבנתי שהם היו גלגול של הבנים של המן, ככה אני הבנתי. עשרת בני המן, נכון, נכון. כשאסתר המלכה אומרת, אם על המלך טוב, וינתן גם מחר, אז הזוהר כותב שסתם כשכתוב מלך בסתימות, ולא כתוב המלך אחשוורוש, הכוונה היא למלכו של עולם, אחרי שכבר הרגו את עשרת בני המן, היא מבקשת, אם על המלך טוב, ריבונו של עולם אומרת לו, יינתן גם מחר, במפגש הבא עם המלאק, ואת עשרת בני המן יתלו על העץ, ממש, גם כן, התליה על העץ, זה דבר מוזר ב-1946. הורגים כיסא חשמל, הורגים עם, בעירייה, הורגים בכל מיני דרכים, בהרעלה, אבל שפתאום יתלו אותם על עץ, זה מה שממש מה שביקשה אסתר המלכה. אם על המלך טוב, אגב, גם ידוע, מפורסם ה... הדברים מפורסמים ש, ש ב, במגילה עצמה כשכתוב את עשרת בני המן ואת וייזתה ואת אספתה ואת פורתה כל עשרת בני המן אז הוו של וייזתה היא וו גדולה לרמז על האלף השישית ושתי אותיות אחרות קטנות שם יותר מהרגיל ויש שם עוד שלוש אותיות קטנות זה תש"ז שזה תש"ז אבל תש"ז זה יכול להיות באלף החמישית, זה יכול להיות באלף הרביעית, באלף השלישית, אבל לא, זה תש"ז, בוו הגדולה, באלף השישית, שזה בדיוק, בדיוק באותה שנה, 1946, שבעצם נתלו, נתלו עשרת בני המן, עוד פעם, במפגש הבא עם המלאק, שזה בעצם הבחינה של, של התגשמות, התגשמות הנבואה, של בקשתה של אסתר. הנקודה שאני רוצה לומר, זה... ממש כך גם באותה מידה יש לנו שלוש ערים קדושות בארץ ישראל שהן מוזכרות בתוך, בתוך החומש. יש לנו באר שבע שמוזכרת. את חברון, קריית ארבע היא חברון, כן. ויש לנו את ירושלים שזה בעצם הר המוריה. שלוש המקומות האלו זה בחינה של נפש, רוח ונשמה. ירושלים זה, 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 זה בעצם הבחינה של, של נשמה. והיא בעצם, כי ביתי בית תפילה יקרה לכל עם שם עולים מהתפילות, וכי ביתי בית תפילה יקרה לכל העמים. זה בית התפילה, משם, משם עולים מהתפילות. הנשמות כשהן עולות, הן עולות דרך, דרך חברון, דרך המערה בחברון, ומתחברות, והאבות הקדושים באים לקראתה, וזה נקודת החיבור בין העולם הזה לעולם הבא, וזה הבחינה של הרוח. יש לנו את הבחינה של נפש, שזה בחינת רגלי הסולם, שרגליו מוצבות ארתה, או שמגיע השמיים, מה שיעקב אבינו רואה, וזה בעצם רגליו בבאר שבע.
סולם יעקב. מה? רוצה? סולם יעקב. סולם יעקב, כן. אחרי שלוחדה של נפש, רוח, נשמה, זה מוזכר בתוך התורה. הערים טבריה וצפת לא מוזכרות בתורה, אבל הם מבחינת חיה ויחידה. כמו שחנוכה ופורים לא מוזכר בתורה, הם רק ברמז. אבל פסח, שבועות וסוכות כן מוזכרים בתורה. אנחנו יודעים אבל שטבריה זה בעצם כנגד המים, צפת כנגד האוויר, ירושלים זה אש וחברון האדמה, בעצם ארבע היסודות שהעולם בנוי מהם. כן, זה עוד דימוי שאפשר לעשות, אבל בעיקרון אנחנו מדברים על הבחינה של נפש, רוח, נשמה, והבחינה של חיה ויחידה גם לארץ הקודש, מה שנקרא. וזה ככה שאתה עולה צפונה, אז זה בעצם... כן, אבל בעיקרון עיקר הגילוי זה בנשמה, כי החיה היחידה, אז הגילוי בעולם הזה, הגילוי בבחינה העליונה ויותר בעולם הזה, זה הבחינה של ירושלים. כי כאן הנשמה היא הדבר הגבוה ביותר שכן נכנס לתוך הגוף, וכן חיי יחידה זה מקיפים. אבל מה שרוצה לומר, זה הרבה אנשים שואלים את עצמם כן, על קיום של השמה. אני חושב שאחד מהדברים המופלאים ביותר שאפשר לומר, זה כשאתה רואה האדם מוטל על ככה ללא תנועה אחרי תאונת דרכים. אתה שואל את עצמך, אוקיי, אם האדם הוא ממש רק כימיה ופיזיקה, וכמו שהרבה אתאיסטים טוענים, ואין כלום מעבר, וזה הכל ריאקציות כימיות, ותו לא, כל הנפש האדם, או התודעה האנושית, היא בסך הכל ריאקציות כימיות, אז פשוט מאוד היה אפשר לחבר את החוטים, ולהכניס דלק, או לחבר את ה... להכניס חשמל, או... זה, אם הכל טכני, אז זה כבר באמת היה אפשר לפתור את הבעיה בצורה טכנית. אם זה כימיה פיזיקה, אז אפשר במעבדה להחזיר אדם לחיים. זה מה שהיה צריך להיות. גם היום יש, בנושא הזה, יש גם היום אנשים שעברו מבית קליני יותר מי פעם בעבר, אז אני נודע כזאת, הקדוש ברוך הוא שתתכוננו לעוד דברים. אני אישית הכרתי באזור מודיעין יהודי שעבר 7 פעמים מבית קליני, והראה לי 7 תעודות על הקיר אצלו. שבע תעודות שעבר מוות קליני, הוא מלמד בבית לוינשטיין את הרופאים פעם בשבוע, הוא מגיע להעביר להם שיעור של כמה שעתיים נראה לי, איך להחזיר חזרה את החולים שנמצאים בקומה. והוא היה להצלחות, לפי מה שדיברתי איתו, די גדולות בנושא, ומראה שבעצם גם המדע צריך היום את האנשים האלה כדי לפעול בתוך הטבע. אז נדבר על מוות קליני אחר כך, אבל אני רוצה קודם כל לגעת בנקודה פשוטה, שמשם צריך להתחיל. אם האדם הוא פשוט כימיה פיזיקה, אז הנה הוא מוטל לפניך, ולפעמים זה רק דום לב, ושום דבר לא נקרא, ושום דבר לא... כל האיברים שלמים לחלוטין. בבקשה, מה הבעיה? אם זה הכל ריאקציות כימיות, אז אין שום בעיה, צריך להכניס דלק, לחבר חוטים, והאדם צריך לקום ולפעול. ברור שלמרות שאיברים שלמים, ולמרות שלכאורה אין הבדל בין האדם הזה שמוטל לפנינו ללא תנועה, אנחנו מגדירים אותו כמת, אין שום דבר בשלמות איבריו שונה מאדם חי, למרות זאת לא ניתן להחזיר אותו לחיים. נראה שיש נקודה שהיא נקודת העל חזור, נקודת העל חזור הזאת, אין נקודת על חזור במכונית. כל מכונית אפשר לקחת אותה חזרה, לעשות אוברול, להחליף. גם אם אנחנו, יש תאונת דרכים, אנחנו אומרים total lost לרכבים, אז זה בגלל שאנחנו, יש חוקי מדינה שלא מעלים רכב שנפגע לו השאסי, זה לא שאי אפשר להחזיר ולתקן את היקומים. אפשר. אולי אפילו, אבל הוא יחזור לשימוש. כי זה טכני, דברים טכניים, אז אפשר לשחזר אותם. כאן מדובר על משהו שהוא הרבה יותר עוצמתי, על נקודת העל חזור שהכל שלם, אין אפילו מה לתקן, ולמרות זאת הוא לא חוזר לחיים. הנקודה שאני רוצה לגוע בה, היא זה שבאמת היה איזשהו ניסוי מדעי באוניברסיטת טפט במונטריאול, קנדה,
של אחד מהדוקטורים המפורסמים ביותר בעולם בתחום, קוראים לו דוקטור ויילדר פיינפילד. מה שהוא עשה, הוא לקח, הוא חוקר פונקציית המוח, זה מה שהוא חוקר, זה כל עניינו, את המוח, חקר המוח. והאיש הזה, למרות שהוא בעצם בתפיסה שלו אתאיסט, שסבור שהכל חומר וכימיה פיזיקה, שם על המיטה פציינט, חולה, חולה אפילפסיה. הוא הרדים אותו למחצה. וזה הניסוי שהוא עשה. ניסוי מדעי שהתפרסם, ממש עיקה עדים בכל העולם המדעי, ופשוט גרם לשוק, לתדהמה התמר בכל עולם המדע. לקחו את אותו, הוא לקח את אותו פציינט, שם אותו למיטה, ופשוט מאוד אחרי הרדמה חלקית, הוא לקח אלקטרודות חשמליות, ונגע בקרום המוח במקום שאחראי על הרמת היד והורדת היד. הפציינט התחיל להרים את היד ולהוריד את היד. והתפתח ויכוח בין דוקטור ויילדר פיינפילד והפציינט, והחולה עצמו, כשדוקטור אומר לו, תפסיק להרים את היד ולהוריד את היד. והפציינט אומר לו, דוקטור, סליחה, זה לא אני, זה האלקטרודות שלך, תוריד אותה משם. אני, זה לא רצוני, אני לא יכול להפסיק. וכך התפתח ויכוח, הדוקטור בכוונה נכנס איתו לדיאלוג הזה, לא ויכוח הזה, כדי לראות שזה באמת לא רצוני, וזה לא קשור אל הפציינט, אל החולה. ואז הוא הוריד את האלקטרודות ונגע בבלוטת התריס במקום שגורם להשמיע קול, להשמיע עברה, ואז פשוט הפציינט התחיל להשמיע עברה, הוא לא יכול להפסיק. הדוקטור מנסה להשתיק אותו, והוא מתחיל ככה לצעוק, הוא לא יכול להפסיק. המסקנה שעולה מחקר פונקציית המוח, כותב דוקטור ויילדר פיינפילד, זה שישנו אני, והאני הזה מפעיל את, ה, את, ה, את המחשב, שזה המוח. המוח הוא בעצם מכונה. הוא מכונה שנותן פקודות לגוף, כמו חדר בקרה שנותן פקודות למנופים לפעול ולכל מיני מערכות, זה לגוף, אבל בעצם האני הזה זה כמו אדם שיושב מאחורי המחשב הזה ונותן פקודות למחשב. ישנו אני שהוא תודעה חוץ מוחית, כך מגדיר את זה. יש מפעיל לכל דבר, לכל אחד מאיתנו בעצם, יש מפעיל שהוא גורם לו לזוז, וכל דבר שהוא עושה בעצם זה רק דרך זה. כן, אבל מה שהוא אומר בהגדרה שלו זה, האני הוא לא חלק מהמוח. אלא הוא תודעה חוץ מוחית, זה משהו מחוץ למוח, שכן, כך הוא כותב, כאשר אני, עם האלקטרודות שלי, השתלטתי על המחשב, על המוח, על המכונה הזאת, ונתתי פקודות לגוף, האני הזה נשאר חסר אונים, והוא הבין שמישהו אחר השתלט לו על המחשב שלו, על המוח, על המכשיר, על חדר הבקרה, והוא חסר אונים, והוא פשוט מודע לזה שהוא לא בשליטה, ושמישהו חדר לתוך חדר הבקרה שלו ומבצע מהלכים במפעל, בגוף. זה מה שבעצם אומרים, מצדי גבר קונן, הקדוש ברוך הוא בעצם, הוא נותן לנו את האפשרות לעשות כל תנועה וכל דבר. נכון. הנקודה היא שהנשמה פה היא מפעילה מהלכים במוח, והאני הזה, כן, הוא תודעה חוץ מוחית, הוא לא חלק מהמוח. אם באמת האתאיסטים היו צודקים, ואדם היה כימיה, פיזיקה, אז לא היה הבדל בין האני לבין המוח, זה הדבר אחד. וכשמת הגוף מת, גם התודעה, ביחד איתה, כי זה לא שני דברים, זה רק דבר אחד. אבל זה לא כך, פתאום מדענים מתחילים לגלות שזה משהו חוץ מוחי, ודוקטור יעקב בראבר מאוניברסיטת הרווארד כותב, נוכל לכנות את האני הזה בביטוי הדתי הנשמה. פרופסור יעקב בראבר הוא לא אדם דתי, למרות שהוא יכול להישמע ככה, השם שלו הוא אומר יעקב, אבל לא, זה אחד מהפרופסורים, הוא אומר, אין ביטוי יותר מתאים, אין לנו ביטויים מתאימים.
אני אז הודעה חוץ מוחית, וזה מתאים לכינוי הדתי, הנשמה, כמו שמגדירים אותו, כי זה משהו אחר, ולא, הוא לא חלק אינטגרלי של הגוף. וזה מסקנה שעלתה ממחקר, אבל אני רוצה לומר שאחד מהדברים הפשוטים, שבאמת כל מי שטיפה, טיפה, טיפה, לא מפיזיקה, יודע שישנו חוק בפיזיקה. וגם, וכל פיזיקאי אמור להודות שיש נשמה. ולמה? פשוט מאוד. פיזיקאי טוב, מדען טוב, חייב להודות שיש נשמה. מאיזה סיבה? פשוט. ישנו חוק שנקרא חוק שימור האנרגיה והמסה. החוק הזה אומר שלא ניתן להשמיד אנרגיה. אנרגיה פושטת צורה, לובשת צורה, פושטת צורה, לובשת. מה זאת אומרת? למשל, אם אני משתמש באנרגיה חשמלית, אני יכול להפוך אנרגיה חשמלית לאנרגיה סיבובית, אנרגיה מכנית, כן? הכוונה אם מפעילים גנרטור ודרכו עובר חשמל, או אם הדוד שמש על הגג, קולטים, מעבירים משם אנרגיה שמחממת בעצם את המים. אני יכול להעביר מחשמל, להשתמש בחשמל לחמם. אני יכול להשתמש בחשמל להזיז דברים, כמו מעברר, כמו ברכב, כן? אפשר גם כן להצתה. לגרום את כל הדחיסה העניקה, עבודה פליטה, כן, את כל התאריך הזה של המקום. בעצם מה שקורה פה זה שאנרגיה היא פושטת צורה ולובשת צורה. אפילו אם אני טס עם המטוס ואני מטפס למעלה, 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 והשקעתי המון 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 דלק, ועכשיו אני בגובה. נגמר לי הדלק. אבל עכשיו צברתי גובה, וגובה זה אנרגיה פוטנציאלית. ועכשיו אני יכול לדעות כמה עשרות קילומטרים, עד למים או עד לנמל התעופה, אבל יש לי כמה מרחב דייה, כי גובה זה גם כן אנרגיה פוטנציאלית. הנקודה שאני רוצה לומר, זה אי אפשר להשמיד אנרגיה. זה מוחלט. אי אפשר להוסיף אנרגיה ליקום, אי אפשר להפחית אנרגיה מהיקום, אי אפשר להשמיד אנרגיה. ומה שהיה הוא שיהיה. ואין חדש תחת השמש, ולא ניתן להוסיף אנרגיה. אין חדש תחת השמש, אי אפשר להפחית אנרגיה. ולכן, ורק מי שהמציא מיש לעין, הוא יכול להפוך מעין ליש, וברא מעין ליש, בורא עולם, רק הוא יכול להפוך מיש לעין, ובאמת להשמיד או להוריד אנרגיה, אבל בפיזיקה אנחנו לא מכירים כזה דבר. יש אנרגיה, אי אפשר להשמיד אנרגיה. היא לא מושמדת. ברור שהנשמה, או האדם עצמו, שמפעיל את האנרגיות הללו, אנחנו אנשים שמדליקים את הכפתור, מפעילים חשמל, משתמשים באנרגיות היותר מכניות, היותר טכניות, היותר פשוטות הללו, בחיי היום-יום שלנו. ואם אנחנו שולטים באנרגיות הללו, מנתבים אותם, שולטים בהם, בוודאי, בוודאי שחוק שימור האנרגיה והמסה חל גם לגבינו, לפחות חוק שימור האנרגיה והמסה חל לגבינו. גם אנחנו לפחות אנרגיה, לפחות. וכמו שאי אפשר להשמיד אנרגיה, ואי אפשר להוסיף או להפחיד, כך גם כן אי אפשר להשמיד, אי אפשר, הנשמה עצמה היא אנרגיה, היא אינה מושמדת. מי שיכול, מי שברא אותה, כן, יכול להפחית, להוריד, כן, אבל לא אנחנו. אין, זאת אנרגיה שקיימת, וכמו שבחוקי הפיזיקה והטבע, יש את חוק שימור אנרגיה והמסה, ולא ניתן להשמיד אנרגיה, כך גם הנשמה בעצמה. בוודאי ובוודאי, ובקל וחומר, כמו שהיא אנרגיה אינטליגנטית, חיה, שולטת באנרגיות האחרות, מפעילה אותן, לכן היא בוודאי ובוודאי אנרגיית על, שלגביה גם כן שהיה חוק שימור האנרגיה והמסה. לכן, יש את מושג שנקרא גלגול נשמות, והנשמה פושטת צורה ולובשת צורה, ופושטת צורה ולובשת צורה, ויש מושג כזה, שכמובן שאם היא לא זוכה, אז היא נאלצת לעבור גלגול הנשמות. אז ברור שכשמסתכלים על המושג שנקרא אדם ומבינים מתוך חוקי הפיזיקה שאנרגיה סתם לא מושמדת, אז בוודאי בוודאי שנשמה, אדם שיש בו נשמה, בוודאי בוודאי זה לא מושמד ולא נעלם ויש הישארות הנפש. זה פשוט. זה אצל יהודים, אצל הגויים זה לא בדיוק אותו דבר, אין להם הדרגה של נשמה, כמה שאני יודע, אצלם יש דרגה של רוח מה? או נפש. תראה, כל דבר יש לו... זה לא מדויק, בוא נאמר ככה, זה ככה. יש נפש, רוח, נשמה,
חיה יחידה, אבל הנפש מתחלקת, לנפש שבנפש, והרוח שבנפש, והנשמה שבנפש, והחיה שבנפש, והיחידה שבנפש. וגם הנפש שבנפש מתחלקת, לנפש שבנפש שבנפש, והרוח שבנפש שבנפש, וכן זה הדרך של חלוקה, או הנפש שברוח שברוח, אתה מבין? זה מתחלק אפילו עד אינסוף. כך שיש הבדל עצום בין רוחניות של עולם העשייה לבין רוחניות של עולם האצילות. זה לא אותו דבר בכלל, זה לא, זה כמו הבדל בין דומם למדבר. כן, ראינו בצילום של העילות שאצל גויים תמיד יש צבע אדום, אצלם החומר, ואצל יהודי יש את הגוונים של סגול, כחול בעיר ולבן לפי המדרגה הרוחנית של האדם. אצל גויים לכל דבר יש את 10 הספירות, כל דבר, אפילו דומם, יש את 10 בחינות שבו. אין כזה דבר שיש משהו שהוא לא עם חותם, כי יראה שמך המעשה צדעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת, הכל, כל מה שנברא, נברא בבחינת 10 מאמרות, לכן יש לך את 10 הדיברות, ו10 דורות מאדם הראשון עד נוח, ו10 דורות מנוח עד אברהם, כל בסוד העשרוני, 10 ניסיונות מתנשא אברהם אבינו, הסוד העשרוני, החשיבה שלנו, כבני אדם, אנחנו משתמשים במתמטיקה דווקא עשרונית, כי בעצם העולם נברא ב10 ספירות, ו10 מאמרות, ולכן זה מוטבע בכל דבר, האינסופיות מוטבעת בכל דבר, וגם הבחינה של 10 ספירות מוטבעת בכל דבר. כן, יש עוד דעניין, שזה כנגיד ברא אלוקים, זאת אומרת, יש את 3 קליפות התנועות שזה הגויים, ואת מי שקשור לקדושה שזה יהודים. אז יש את אותו דבר בשני הצדדים, אבל לא בדיוק אותו דבר, גם להם יש גלגולי נשמה, אבל זה לא גלגולי נשמה בעצם, זה גלגולים של נפש או משהו בעניין הזה, שסימולטציה שהצד השני מחכה בעצם את הקדושה. גם אצלם יש גלגולים, אבל אצלם זה מצד השני. אלא אם כן הם חסידי אומות העולם, ואז הם כבר... אלא אם כן. זאת אומרת, ישנה שליטה ואפשר לתקן. לכן אתה מקריב 70 פרים כנגד 70 אומות, כי המלחמה בעיקרון היא בין ראשית גויים עמלק, לבין עם ישראל שנקרא ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא כל אוכליו ישם, הוראה תבוא עליהם, ובין ראשית לראשית יש 70 אומות. סך הכל אנחנו מתייחסים 72 אומות, אבל אנחנו לא מקריבים כנגד עמלק. אנחנו מקריבים כנגד 70 אומות, כי עמלק, התקנה שלו היא בהשמדה. וכן, מחות עם חד זכר עמלק מתוך השמיים לא תשכח. אנחנו מקריבים כנגד 70 פרים, 70 אומות, כדי... הקרב הוא בין עמלק לעם ישראל. האם חלילה העמלק ייקח את אומות העולם ויחשיך את האנושות לכיוון הכפירה והמרידה והקדוש ברוך הוא, ולהשליט את האנושות כאילו כאלוהי ההיסטוריה, ולהתעלם ממלכותו של הקדוש ברוך חלילה, או שעם ישראל ימשוך את אומות העולם לתיקון עולם, להמליך מלכותו של הקדוש ברוך הוא, וידע כל פעם כי אתה קל טוב ואבין כל יצור כי אתה יצר טוב. וזה הקרב, הקרב הוא בין עם ישראל לבין עמלק, על 70 אומות. הקרב הוא על האומות, על 70 אומות, איך לתקן עליו. לכן עם ישראל הוא אור לגויים, והלכו גויים לאורך, והלכים לנו גזרחך. זה הקרב. עכשיו, הנקודה היא ככה, שכשמדברים על, נכון שיש 3 קליפות מאוד. השלוש קליפות מאוד הללו, ברגע שקליפת נוגה, שהיא באה ונוטלת מן הקדושה, ומניקה את השלוש שלה, נותנת חיות לקליפות, אז יש להם חיות, אבל יש חיות לקליפות, שאוחזות באומות העולם. אבל כאשר אנחנו מהפכים, נוגה כאור תהיה, אז ממילא קליפת נוגה הופכת להיות כאור, ממילא שלוש קליפות טמאות מתות, ואין להם שום חיות, וממילא אפשר להציל 70 אומות, ולעטות אותם לכיוון ישראל. המטרה היא להציל את האנושות כולה, מידי עצמה, מידי הסיטרא אחא. אנחנו לא... ודאי שהסיטרא אחא זה דבר ששלוש קליפות מאות זה שלוש קליפות מאות, אבל הן שולטות כרגע, הן שולטות על אומות העולם, זה נכון. אבל המטרה שלנו להציל את האנושות, כולה, והבשורה של התנ"ך היא בשורה אוניברסלית, והלכו גויים לאורך, מלאכים לנוגע זרחך. נכון יהיה הרבה תשן, נישא בערים, נכון מגבעות, ונערו אליו כל הגויים. מה פתאום כל הגויים? הסיטרא אחא תינאר
הגויים בעצם, לא בעצם סיטרה. סיטרה אוחזת בהם. אנחנו רוצים למעשה לגרום תיקון עולם, ושידע כל פעם כי אתה פעלת ובין כל הצור, כי אתה יצרת אולי, אנחנו משחררים אותם מהקליפות. אבל עדיין יש את העניין שבעצם ידוע שהמשיך יתגלה, התמותה תפסיק רק אצל עם ישראל. הגויים יחיו עד גיל 120, בלי מחלות, בלי שום דבר, ויעברו שלב. אבל ידוע לפי הדברים שרק עם ישראל שאין עצם. לא שמעתי מה שהרב אומר, אותם, אני שומע אותך לא כל כך ברור. ידוע שבעצם, לפי הדברים, שהמשיך יתגלה, עם ישראל יישאר, יחיה לנצח, ולעומת זאת הגויים יגיעו עד גיל 120 ו... כן, נכון, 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 זה נכון מה שאתה אומר. זה בדיוק הסתירה שיש בין פסוקים שוענר בין 100 ימות, לעומת הפסוק של ויבולה מוות לנצח אומר לך שהם מפים דימנו כל פנים, שעם ישראל, מכיוון שהם לא פגמו, הם שומרים את תארת המשפחה ושומרים רגישת הברית, אז בעצם לכן גם... כוח ההולדה הוא כוח אלוקי, ואומות העולם השתמשו בצורה שלילית, לכן הם מאבדים אותו, הוא נוטל מהם את הכוח הזה, ומה שיקרה זה שבני נוח יאריכו ימים, מי שבאמת חסידי אומות העולם, שישמרו שם סובי נוח, ורק הם יאריכו ימים, אומות העולם האחרות בכלל כמובן שלא יהיו כאן, כי מי שיבגוד, מי שכשעבר משיח לו ימשיך להילחם בו, אז ברור שהקדוש ברוך הוא... ינקם ממנו, אבל כן, מי זה בחמוץ בגדים מבצועה, מאדום, דרכתי לבדי בגויים, זה נקמה בגויים, כשהוא משאיר בנדים ימשיכו ללחם בו ואו לקבל מלכותו, אבל אומות העולם, חסידי אומות העולם, ומי שישמור שם יצאות בני נוח, הוא יזכה לאריכות ימים, עד 1,000 שנה, ונער בין 100 ימות, עליו זה נאמר. עם ישראל, לא די שיזכו לנצחיות, אלא גם שהם יתרבו ויהיה להם כוח הולדה, ולכן ככוכבי השמיים יהיה זרחה הולך להתמלא במלוא העוצמה, גם בצורה נצחית, אבל גם בצורה של כמותית, של כוח ההולדה נמשך ונמשך ונמשך. זה ברור, אבל הכל פנים, לשחרר, את האנושות מהקליפות, המלחמה, אנחנו רואים, איתם הוא חטאים מן הארץ, הוא שעים עוד אינם. אנחנו נלחמים ברשעה כדי להציל מידי הרשעה או מידי הקליפות את האנושות. זה התפקיד של עם ישראל. וכמובן שהמלאק לא ניתן להציל אותו. והתיקון שלו זה התיקון שלו. התיקון שלו זה להשמיר אותו מתחת לפני השמיים. למה? כי מה שהמטרה שלו היא בעצם קלקול עולם, הוא חורבן עולם. זה התכלית שלו. המלאק בעצם זה הגרמנים. המלאק, האמת היא שמאה שסנחריב בלבל את האומות, קשה לומר שאנחנו יכולים לומר, אדום נשאר ביולוגי. הוא לא נשאר עם ביולוגי, גם לא ישמעאל, גם לא המלאק, אלא מה? שאחרי שסנחריב בלבל את האומות, זה הופך להיות מהותי, עניין מהותי. זאת אומרת, מי שמאמין באסלאם הוא בחינה של ישמעאל. מי שמאמין בנצרות זה בחינה של אדום. כך כותב דן יצחק אברבנאל בספר ישועות משיחו. אותו כנראה גם המלאק. כל מי שמוכן לאבד עצמו על מנת להשמיד את העם היהודי, זה בחינה של המלאק. והעניין הוא שהזוהר מדבר על זה מפורש, שהבחינה של המלאק היא נכנסה גם לתוך ישמעאל וגם לתוך אדום. לכן מה שאתה רואה, אתה רואה טרוריסטים שמוכנים להתאבד, מוכנים להרוג את עצמם, כמו דבורה, כן? סובבוני כי דבורים דרכו כש קוצים בשם השם כמילם, אז ממש כמו שהדבורה, כשהיא עוקצת, אז כל תחולת הבטן שלה יוצאת החוצה והיא מתה, והיא בעצם מתאבדת. אותו דבר גם כל מי שיש לו את הבחינה הזאת של להתאבד כדי להשמיד את ישראל, הוא בחינה של המלאק, בין אם הוא מישמעאל ובין אם הוא מאדום. עכשיו אנחנו רואים בצורה ברורה שנכון, בגרמניה יש כל הנאצים והנאו-נאצים והאקציה הימנית וכל התנועות הללו שנמצאים בתוך, שירדו למחתרת אבל הן עדיין קיימות ומחכות להזדמנות.
בגרמניה, כי אני לא יודע אם אתה יודע, אבל בגרמניה על פי חוק אסור, אסור להפגין אנטישמיות, אסור לדבר בצורה, אבל זה על פי חוק. וחוק מעולם לא יוכל לשנות בני אדם. הוא רק הוריד אותם למחתרת, והוא לא שינה את אופיים של בני אדם. לכן הם נמצאים שם במקלטים שלהם, בחברות שלהם, הנאונאצים חיים וקיימים, ונמצאים שם ומחכים להזדמנות. אותו כנל, אבל העניין הוא שזה כבר לא ביולוגי, זה מהותי, זה מהויות. עם ישראל הוא העם היחידי ששמר על הביולוגיה שלו, ועל הייחודיות שלו, למרות שסנחריב בלבל תאומות. יש גם את הבדיקה המדעית בסופו של דבר, שראו שעם ישראל, הגנים שלהם, כולם 99% אחוזים. כן, יש את המחקר של הטכניון מחיפה, אוניברסיטת חיפה, שעשו בדיקה, גן Y, את הכהנים, בברכת כהנים, ומצאו שאצל 98% מכלל הנבדקים, יש גן שנקרא גן Y, שהוא גן נדיר מאוד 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 באוכלוסייה, אבל הוא קיים ב-98% באוכלוסיית הכהנים. והגן Y הזה אפשר לבדוק כמה דורות הוא קיים, כשבודקים אחורנית את מספר הדורות, הם מגיעים למספר של בסביבות ה-126 דורות, הם מגיעים עד לארון הכהן בקיצור. מדהים. כן, זה אחד מהדברים ש... גם יש דבר נוסף, ההבדל בין גוי לבין יהודי יכול להיות גם בדברים חיצוניים, לא רק דברים פנימיים, כמו הנשמה. יש לגוי למשל 31 שיניים, בעוד ליהודי 32, כמניין לב. מעניין. בכל אופן, בעל התניא כותב מפורש, בהתחלה הוא כותב שגם הנפש הבהמית שבישראל היא מקליפת נוגה. וקליפת נוגה זו קליפה, זו בדיוק אותה קליפה שיכולה לעלות לקדושה וגם יכולה לרדת למטה, אוקיי? אבל היא יכולה לעלות, והיא פוטנציאל, זה אומר גוף של יהודי, הוא יכול להיות מרכבה לשכינה, הוא יכול להיות הבחינה ששכנתי בתוכם. יש שם את הבחינה הזאת, הוא יכול להתעלות ולהתחבר עם הנשמה, ויש מושג כזה שנקרא קידוש החומר, כיוון שהוא עושה קליפת נוגה, אז אפשר לקדש את הגוף, להחדיר בו קדושה, ויש מושג כזה של קידוש החומר אצל יהודי. אבל גוי, שהגוף שלו בעצמו הוא משלוש קליפות הטמאות, אז אין לו מושג של רוחניות, אין לו מושג של רוחניות בגוף. כשהוא רוצה להרגיש רוחניות, הוא חייב להיפטר מהגוף, הוא מתנזר, הוא בורח ליערות, הוא בורח למנזרים, כי הגוף מצד עצמו, אין לו מידות טובות מצד הגוף. אם יש לו איזשהם דברים, וזה אומר רבי שמעון ברוך הוא, כל דאבדין, גרמה יהיו עבדין, כן. כל חסד עבדין לומות העולם לגרמה יהיו עבדין, שאין בהם מצד, זה הכל אינטרסים, אינטרסנטיות, גאווה, כבוד, לראות מוסרים, לראות טובים, ליצור תדמית, כל מיני שיקולי רווח ותועלת. אבל מצד הגוף, מצד הנפש הבעמית, אין לו מידות טובות. זה שלוש קליפות הטמאות. כלומר, זאת גוף של יהודי יכול להתקדש, ויכול, כמו שאמרתי, לעבור תהליך של קידוש החומר. זה הבדל מהותי. מכיוון שזה אומר שגוף יהודי יכול להתחבר לנשמה, להתקדש בקדושת הנשמה, ולחיות לנצח. מכיוון שהוא סופג קדושה, הוא מתקדש. אבל גוף של גוי לא יכול להיות מרכבה על הקדושה, אלא פשוט מאוד כדי שגוי באמת יעשה, יתחבר לרוחניות, הוא צריך לעשות את זה מצד הרוחניות שבו, ולא מצד הגוף שבו. וההפרדה הזאת היא כמו... לכן יש לו את הנטייה ל... אבל אני אומר את זה בצורה אחרת. אני אומר את זה בצורה שהיא באמת... תיתן לנו יותר בהירות. האדם, כל אדם, נולד, הוא מולד לתוך סתירה פנימית, לתוך קונפליקט. זה הקונפליקט המולד בנפש האדם. מצד אחד יש לנו את הנפש הבעמית, מצד שני יש לנו את הנפש האלוקית. סתירה פנימית... קונפליקט שהוא פשוט גורם למאבק בתוך נפש האדם. גם אנשי האקדמיה מדברים על זה, והקונפליקט המולד הזה מוכר בכל העולם, וכל אחד קורא לו בשמות שונים ומשונים. גם פרויד
שבעצם כולם מחזיקים ממנו באקדמיה, וזהו בסך הכל היה יהודי שלפני 63 שנים היה לו, הוא נפטר, והיה לו יורצייט לפני כמה חודשים. כן, יהודי מסכן. כן, יהודי אומלל, לא סתם מסכן, אבל הוא לקח מבעל התניא את הרעיון הזה, כי בעל התניא כתב את זה לפני 250 שנה. פרויד חי לפני 60 ומשהו שנה. כן, רק פציין משהו, אני רק פציין משהו שתניא זה השם של הקליפה בעצם. אתה אומר אותה? תניא זה השם של הקליפה בעצם. האדמו"ר הזקן הסביר שתניא, השם הזה שהוא נתן למה שהוא כתב, זה השם של הקליפה. יפה. אז בעצם הרעיון הוא שכל האנושות, אפילו אם אדם סתם הולך לאקדמיה ולומד במבוא לפסיכולוגיה, גם שם יגידו לו, יש איד, שזה היצר, immediate self gratification, הרצון לסיפוק מיידי, שתובע אותך לדבר עבירה, תובע אותך בלי חשבון, לא מהחברה ולא מכלום, הוא רוצה את שלו כאן ועכשיו, צ'ק פתוח, מה שנקרא. מצד שני, יש את הסופר איגו, את המצפון. זה מושגים שלקח פרויד מתוך בעל התניא, שהוא קודש קודשים, והשאיל אותם ונתן להם מושגים אחרים, ושיווק את זה וקצר תהילה בעולם האקדמיה, אבל באמת באמת, אם היו בודקים טוב, היו נותנים את התהילה, לבעל התניא, הייתי אומר לרבי שיון בר יוחאי, בוא נאמר כך, זה מתחיל, הכל מתחיל מכולם שותים ממימיו הקדושים. נפש הבעמית מול הנפש האלוקית. הקונפליקט הזה, הסתירה הפנימית הזאת, אם אנחנו, אדם יחליט לא לבחור נפש בעמית על פני נפש אלוקית, או נפש אלוקית על פני נפש בעמית, להשאיר את הסתירה הפנימית הזאת כך, אז מלמדים אותנו חז"ל שבאמת אין כזה דבר, האדם הוא יצור בחירי, הוא נולד על מנת לבחור, הנה אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, הוא בחרת בחיים. אדם הוא יצור בחירי, הוא אומר, צלם אלוקים שיש באדם, הבחירה, שם הוא חירות אינסוף, ואתה אומר, תאומי, למרות שהחירות החירות שלנו לא, הבחירה שלנו לא בחירה אינסופית, אבל לגורלנו, אפילו הנצחי, הוא נותן לנו חירות, כדי שאנחנו נוכל לטעום מהצלם אלוקים, מהבחירה החופשית, אך בצלם מתהלך איש, שאנחנו נוכל לא סתם להיות רובוטים אלא, ומכונות, אלא עם חיה נושא את עצמו, עם חיות עצמית של... של אבל הנקודה היא שברגע שאדם לא בוחר, אז הוא נכנס למראה שחורה, והוא נכנס לעצבות. ומה שנקרא, תשיב אנוש עד דקה, עד בכדוכה של נפש, כמו שאומר רש"י. הנפש מתערערת. לא ייתכן שאדם ישאיר את עצמו במצב שבו יש מרכבה, סוס לבן מצד אחד, שמושך לממלכת האור, ממלכת המוסר, ממלכת הערכים, אל הנשמה, אל העולם הרוחני, אל השלמות, ומצד שני לאלוקים, כי מצד שני את הסוס השחור, שמושך לכיוון העולם הזה, אל ייתן לי נא לאדום האדום הזה, אל היצר. המרכבה הזאת מטלטלת ימין לשמאל, ימין לשמאל, והיא יכולה להתפרק. וזה בעצם כל הסדקים שיבצרו במרכבה, זה בעצם המראה השחורה והדכדוך וכו'. לכן מה בעצם, איך בעולם פתרו את זה, את הקונפליקט? הרי כולם יודעים על הקונפליקט הזה, אז איך כל אחד? אז אני רק לצורך העניין רק אומר, אני אעשה איזו סקירה כללית כדי שנוכל להבין מה זה, את העוצמה של היהדות. במזרח הרחוק, ובכלל, אנחנו רואים אצל הנוצרים הקתולים, הם פשוט מאוד החליטו שצריך להרוג את הסוס השחור. צריך להרוג אותו. צריך להשאיר רק את הסוס הלבן. ולכן הם עוזבים את העולם, אין אישה, אין ילדים, אין התערבבות עם העולם, שום דבר, אסור שיהיה תשוקה לכלום, אסור שיהיה רצון לשום דבר, צריך לבטל את הרצון, וללכת עם ספל תה, ועם חבילה קטנה על הגב, תרמיל על הגב, ליערות ולהתנזר מן העולם, לפרוש מן העולם. זה מה שהם עושים, אלא מה? שזה ברור שזה לא נקרא איזון של כוחות הנפש, וברור שאם הקדוש ברוך הוא ברא את הנפש הבעמית, הוא ברא אותה לצורך, שישתמשו בה כראוי ותיאות בצורה מאוזנת, ולכן יש פה כחש, הכחשה, ומצד שני גם לא רק הכחשה או חוסר איזונים נכונים, אלא אפילו חוסר הכרת הטוב כלפי
מה שברא הקדוש ברוך הוא, וחוסר ניצול נכון של כוחות הנפש. אני רק אציין פה דבר אחד, הרב, יש גם את העניין שקשור לזה שיהודים ביום שבת יורד למלחץ דם, אפילו יהודים חילונים. זאת אומרת, זה בדוק שבכל יהודי שבודקים מלחץ דם בשבת, גם שלא שומר תורה ומצוות, מסתבר שלחץ דם בשבת בלבד יורד פחות מהרגיל. מעניין. אני מניח ש... שיהיו אנשים שאמרו, טוב, בוא נמצא איזה הסברים טבעיים, והם יגידו, טוב, אז אולי יש איזה מנוחה, והגיע סוף שבוע, אז אנשים שוכחים הכל. אבל הנה חינמי. כן, ניצור. גם את זה יצר, גם את זה, את המציאות הזאת יצר הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא גם שוכן גם בתוך הטבע, וגם אלוקים בגימטריה זה הטבע, אז כך שבאסתר זה גם אלוקות, וגם כך. אבל הנקודה שאני רוצה לומר, אני רוצה לחזור לזה, בעולם המערבי, באמריקה הגדולה, כן, מה שהם עושים זה, הם הולכים לבילויים, הולכים לדיסקוטקים, פאבים, והמטרה היא לחיות את חיי הרגע, וליהנות מחיי הרגע וחיי ההבל. רק מה המצפון כל הזמן מעיק עליהם? מה, זה אתה? מה, איפה הנשמה? מה, אתה לא מתמודד, אתה בורח למה? הבריחה, לסמים, לטלוויזיה, למדיה, לתקשורת, רק לברוח מהתמודדות, משאלת החיים, מלעמוד איתן מול האמת, ולשאול את שאלת המשמעות של החיים, ולא, זה... הניסיון הוא רק לנסות פשוט להיכנס לתוך החושך של הפאב, אם לא אז אלכוהול, ואם לא אז, אז רעש, רעש גדול של טוויטרס, וופרס, בום, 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 כדי לא לשמוע את הקול הפנימי שצועק. ואיפשהו, הייתי אומר ככה, אני אומר את זה באירוניה, הבתי כנסת שלהם, כאילו חס וחלילה, אז די לפספר יותר לו, כאילו הפאבים שלהם, הם כאלה שהמטרה היא להשכיח מהאדם את הקול הפנימי. שצועק מבפנים על ידי בוקסות, טוויטרס, מידרנש, וופרס, רעש גדול, מוזיקה ברעש גדול. ואם זה לא מספיק, האדם לא מספיק לשכוח, הוא לא יכול להשתחרר, הוא לא, החיים כבדים לו, כי המשמעות מכבידה עליו, הוא נסה לברוח מהמשמעות של החיים כדי להרגיש כלילות וטיפשות, אין אדם חותר להם כנס ברוח שטות, אז הוא שותה אלכוהול. הוא צריך להיות בחושך, וצריך להיות תמיד, וככה נראים ה... מעניין ששם סבורים שימצאו את האושר בתוך החושך הזה ובתוך הזה, אתה מבין, זה פשוט מדהים. אבל בלי להיכנס לזה יותר מדי, מה שהם עושים בעצם, הם הורגים את הסוס הלבן. והם עושים בדיוק ההפך מה שעושים הנזירים הטיבטים וכל הנזירים במזרח הרחוק. הם פשוט הורגים סוס אחר, סוס הלבן. כדי שמה, שהם יוכלו לצעוד עם המרכבה ולהמשיך הלאה, על ייתן עם עיניים מן האדום האדום הזה, והמצפון לא יעיק עליהם, הם יוכלו לדור הלאה ולא עוד מחיי הרגע. אבל זה לא בדיוק, לא תמיד הולך. המצפון מתעורר כל הזמן, ואז הם צריכים לנצל יותר גדולה, ופה הוא מתעורר, ושוב פעם הם מרגישים פתאום דיכאון נורא, גם על הפשע הזה, של ניסיון לברוח מהפעם הקודמת, וכך זה הולך ומחמיר. ובאיזשהו שלב, לא יצויר, אפילו לא יצויר שהיו כן מצליחים להימלט מידי המצפון, כמו שזה בלתי אפשרי, כי זה חשש של כוחות הנפש. אבל, אם אתה יודע, אבל היה שם איזשהו זמר שקראו לו ג'ימי הנדריקס. והזמר הזה היה פשוט כל הזמן מזריק סמים, סמים ומנגן. אתה תמות, מה אתה עושה? אם אין משמעות לחיים, אז מה זה משנה? אז אני אמות, אתה תמות, אני אמות עכשיו, אתה תמות אחר כך, מה זה משנה? מה אכפת לי עם ה... זה בדיוק העניין, זה בסופו של דבר, אנשים נטולי משמעות, שחפשים רק את חיי הרגע, חיי ההבל, ולשם מובילה תרבות המערב. וממש לחיי העולם הזה, ורדיפת הנאות הופכה לכאילו ממש מסעת חייהם, ולכן זה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, זה מגיע לכל שפל המדרגה, כמו שאנחנו רואים באמת. והנקודה היא שזה בעצם כחש של חלק מכוחות הנפש, האחרים בעצם זה הכחשה והרג של הסוס הלבן. מה שבאה הנצרות, ומה שהיא ניסתה לעשות, זה לעשות משהו אחר. היא תמציא אמונה שקרית, שתצליח על ידי האמונה השקרית הזאת, ליצור תרמית עצמית, שבה יהיה אפשר לשחרר את הסוס הלבן ממקומו, ולהעביר אותו לצד של הסוס השחור, כמובן הסוס השחור הוא זה שנותן את הדרך,
לכן למעשה, כדי שהמצפון לא יעיק ואפשר עם שני כוחות סוס לדהור ולראות חיי העולם הזה, אז פשוט מאוד הם ביטלו את כל המצוות של התורה. ובמתים חופשי. ולכן הם אומרים שהם כולם מתים על, כמו ימח שמו, שם זכרו, על הצלב, כי הם מתים איתו, כי במתים חופשיים. ואז הם כולם מתים. והנקודה היא שבאמת רשעים בחיים קרויים מתים. אז מה הם עושים? הם הולכים לעשות confession, וידוי אצל הכומר. מה זה הוידוי? הוא הולך, הוא נותן לו $50 ומתוודה על חטאיו, והכומר סולח לו, ואם לא מוצא חן בעיניו הוא יכול להרוג את הכומר הזה וללכת לכנסייה ממול כדי להתוודות אצל הכומר בכנסייה ממול, או זה שהוא הרג את הכומר בכנסייה הקודמת. הנקודה היא שמה שחשוב זה רק להתנקות מצפונית. כדי להמשיך הלאה עם חיי ההבל וחיי החומר של, של, של אמריקה ושל של תרבות המערב הקלוקלת. ובעצם באה בא נצרות ונתנה לגיטימציה דתית, כאילו אלוקים ביקש, אלוקים אמר שמותר להתפקר, זה מצווה להתפקר, וזה מה שבעצם היא באה ויצרה איזה מין פתרון פופוליסטי כזה, שהוא כאילו פתרון שכל מי שרוצה להימלט מידי המצפון, יוכל בשם אלוקים להימלט, בשם האלילים שלהם, סליחה, להימלט חזכי עולם, מתורה ומצוות מאחריות כלפי החיים שלו. ולהאשים איזה משהו אחר שמישהו אחר מת בשבילו. היהדות עושה את הדבר ההפוך. ובעצם, בוא נאמר שהיהדות עשתה את הדבר הנכון ראשונה, הקדוש ברוך הוא נתן את המנגנון הזה במעמד הר סיני, והוא בעצם לקחת על ידי אמונת אמת, ישנה אפשרות כזאת לקחת, על ידי זה שאדם מתחבר לגילוי של שם הוויה במעמד הר סיני, מתחבר אל האמת, בעצם הוא מקבל איזונים נכונים, ובעצם הסוס השחור עובר לצד של הסוס הלבן. ומי שנותן את הכיוון זה הסוס הלבן. והכוונה היא לממלכת האור, לממלכת הערכים, לממלכת אל האלוקות, אל השלמות. וזה שני כוחות סוס, ולכן אנחנו אומרים, לכן כתוב, ואהבת את השם ככה בכל לבבך. הרב שומע אותי? לא? הרב, אנחנו על הקו. אנחנו חוזרים תכף ומיד חזר אל הרב, אין לנו תקלה. רב, אנחנו חזרנו לשידור, היה לנו איזה תקרה לכמה שניות, אנחנו חזרה לקו. אני אומר שהיהדות, כמובן שקדמה לכולם, בעצם נתנה פתרון, את הפתרון האמיתי. הפתרון האמיתי הוא התחברות לגילוי של שם הוויה במעמד הר סיני. התורה היא בעצם הוראות היצרן, היא נותנת כל האיזונים הנכונים, בדיוק איך להפעיל את המכונה הזאת שאתם קוראים אדם. ובעצם זה שאדם מתחבר אל האמונה, מה שהוא עושה, אל האמונה, אמונה באלוקים, ולהתחבר לתורה ולמצוות, ויוצר את האיזונים הנכונים, כך שהסוס השחור עובר לצד של הסוס הלבן. על ידי קידוש החומר, בעצם מתקדש הגוף, כי אנחנו עובדים, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, לא כתוב בכל לבך, אלא בכל לבבך. הפשט הוא שהגוף היהודי שהוא מקליפת נוגה סופג קדושה לתוכו ומתקדש רק בכך שבסופו של דבר הוא נהנה מעבודת השם, משבתות, מחגים, מעונג שבת, ממה שנקרא, בסופו של דבר הופך להיות כלי כדי להוציא את האור האלוקי של הנשמה מהכוח אל הפועל. הוא מסייע באדם ולא סותר אותה, לאט לאט בתהליך. בהתחלה זה קדית קפיה. שאדם כופה את היצר, ואחר כך זה קדית הפכה, שבעצם
מתהפך להיות בסופו של דבר, הוא מתהפך בסופו של דבר להיות כולו טוב וכולו לעבודת השם. כך שהסוס השחור מתנתק מצד הזה של המרכבה, שמאל, ועובר לצד ימין, והסוס הלבן הוא זה שנותן את הטון ואת הכיוון לממלכת הערכות, לקדוש ברוך הוא להמליך מלכותו בעולם ולהגיע אל השלמות, ומצטרף אליו בשני כוחות סוס גם הנפש הבעמית בעבודת השם. לכן היהודי, בעצם אנחנו מציירים עיגול, היהודי הוא במרכז המעגל, בתוך בני ברק, בתוך החיים, בתוך מנהטן, בתוך תל אביב, עם אישה, עם ילדים, עם הכל, עם לו יצויר שהיה מגיע איזה, לא יודע מה, נזיר טיבטי, ופתאום נכנס לבית של יהודי חלילה, כן, ורואה אותו ככה עם אישה, ילדים, ברבורים, סלב ודגים, שער, דפק על השולחן, מה, תסתכל, מה, זה עבודת השם? כן, זה עבודת השם. מה זה עבודת השם? פיסטוק עם גרעינים, שאתה יושב, אתה מתענג ביום שבת, ושמחת בחגיך, ביין ובשר. מה, איך, לא מסוגל להבין כזה דבר של קידוש החומר. אין לו מושג כזה. הוא לא קיבל כלים כדי לתקן עולם. אנחנו קיבלנו כלים לתקן עולם. לכן במעמד הר סיני קיבלנו כלים לתקן, לקדש את החומר ולתקן עולם במלכות שדי ולהוריד את האלוקות פנימה, ושכנתי בתוכם, קדוש רצה הקדוש הוא עושה אותו דירה בתחתונים. פשטו שבסופו של דבר, מה זה גאולה? גאולה זה העלייה של עולם העשייה, עולם היצירה ועולם הבריאה לתוך עולם האצילות. נזכרתי פה במשהו מצחק שדיברת על הנושא הזה, שהייתי בארצות הברית, אז היה לי שם גוי בשם דון אדוארד, ארכיטקט, שפיתחתי משהו ועבד על העניין הזה שם, עזר לי שם במשהו, ואז הזמנתי לה לארוחת צהריים, ופתחתי זוג עיניים גדולות שראיתי אותו מחזיק סכין מזלג ודופק על השולחן כמו ילד בגיל 6, אומר לשתו אוכל, אוכל, לא האמנתי שמי שמולי בגיל 56, ארכיטקט מכובד עם עניבה וחליפה, פשוט הייתי עם עיניים פתוחות. זה היה מחזור מדהים. זאת אומרת, הפתוניות אצלם זה לא משנה, הפנימיות שלהם זה שהם פשוט משהו אחר. נכון. אז דבר ראשון, באמת, לא פעם ולא פעמיים בוויכוחים תיאולוגיים, זה בסיס שאני נגע בנצרות ושחות בי. צהל ביקש שאני אגיע לבסיס כדי ככה לטפל בנגע שפשע באותו בסיס. אז נתתי שם הרצאה, ואחרי זה הקצינים שאמרו לי, האיש הזה, יש פה כמה מיסיונרים, אז אני ככה ישבתי עם אחד מהם, קראו לו אלכסנדר. אני נכנסתי איתו לוויכוח, בין אם הוא יהודי בין אם לא, מכיוון שמה שהוא עושה זה מבצע פעילות מיסיונרית, ואני רוצה להשביט אותו. הפעילות המיסיונרית בבסיס כלפי יהודים, אז רציתי להשביט אותו. ישבתי איתו והתחלתי לדבר, לא ידעתי אם הוא יהודי או לא יהודי, גם לא היה נעים לשאול כדי שלא להעליב אותו. ראיתי קעקועים, ונראה ממש גס, אז ישבתי, בלית ברירה, אני התחלתי ככה להיכנס איתו לדיאלוג, לוויכוח, ופשוט הוא ראה, הוא הגיע למבוי סתום, שהוא לא יכול לענות. פריטה, ואתם היהודים מחזיקים את האמת, אבל אם זה לא קונים במקולת, מה אכפת לי, טוב לי, המשפחה שלי, אז פתאום הוא עבר לסגנון דיבור אחר, האמת לא הייתה חשובה לו, מה שחשוב לו זה שיש לו משפחה, וטוב לו איך שהוא חי, והוא לא רוצה לשנות כלום, ולא אכפת לו, וזה לא מעניין אותו האמת פתאום, אתה מבין? אנחנו חושבים שכולם כמונו, אבל זה לא ככה. צריך לדעת שבעצם אנחנו יהודי, זה... תן אמת ליעקב, יש לו תכונה אופיינית שהוא מחפש אמת. זה בנפשו לחפש אמת. הוא תמיד צריך תשובה לשאלה, והוא תמיד צריך... גויים לא כאלה, הם לא תמיד מחפשים תשובה לשאלה, זה גם לא מעניין אותם, לא השאלה ולא התשובה, ולפעמים זה, הם יכולים להניח את זה ככה, ולחיות את החיים שלהם ולאכול עשב, וזה בסדר. זה יצורים של העולם הזה. הרוחנית שלהם קיימת, אבל היא קיימת, היא שייכת לעולם העשייה, היא שייכת לעולם, היא שייכת לעולם, לעולמות ירודים. זה, כמו שאמרתי, הפער בין הרוחניות של יהודי לבין הרוחניות של גוי היא שמיים וארץ. אבל זה לא אומר שאין רוחניות, כי יש רוחניות בכל דבר. כמובן שרוחניות ירודה. בדרך כלל, כשרוצים להמחיש את זה, זורים שנשמת כנסת ישראל, עם ישראל, זה נשמת האדם הראשון.
ואומות העולם הם מבחינת הגוף של האדם הראשון. ולכן, מי שבעצם אחראי לתיקון, תיקון עולם, תיקון האנושות, זה בעצם העיקר זה הנשמה. זה הבחינה של... הרבה פעמים אנחנו שואלים את עצמנו, אני שמעתי, אתה העלית לפני כן את הנושא של מוות קליני. מוות קליני. Yeah. אז אני אמר לך רק דבר אחר לגבי מוות קליני. תראה, הטענה של האתאיסטים הייתה שגם מוות קליני, סליחה, מי אמר שזה דבר שקורה בחוץ? זה ריאקציות בתוך המוח. זה מין תופעה כזאת שהיא לא קיימת בחוץ, היא קיימת בפנים, כיוון שהם הרי לא מאמינים שיש היפרדות של נשמה וגוף, כי אין נשמה מבחינתם, והכל ריאקציות כימיות, אז כל הרוחניות של האדם היא תוצאה של ריאקציות כימיות. אני הייתי רוצה להשמיע לך עדות של יוסי שריד. אתה שמעת את זה? לא, ממש לא. אז אני רוצה להשמיע לך עדות של יוסי שריד. אשמח. יוסי שריד, הוא נפטר בגיל 75. אגב, הרב עובדיה קילל אותו, קללה נמרצת. ואני באותה תקופה למדתי ברחבי דעת. וקילל אותו שהוא לגמור את שנתו. ואני באמת רציתי, הייתי מאוד סקרן לדעת, אתה יודע, כקללת חכם, אפילו על סתם היא מתקיימת. ורציתי באמת לראות... אני יודע שהרב עובדיה, גדולתו אינה מוטלת בספק. רציתי לראות את דברי חז"ל מתקיימים. לראות אם הם מתקיימים או לא מתקיימים. זה כאילו, לא הייתה לי שאלה, וכאילו הייתי כמעט בטוח שזה הולך לקרוא פה משהו. ועברה שנה, ולא קרה שום דבר ליוסי שריד. ואחר כך הוא נפטר בגיל 75. והנה פתאום גיליתי דבר מעניין. שכשהרב עובדיה קילל אותו, יוסי שריד באמת מת. והוא מת. והוא עבר חוויה של מוות קליני, ותשמע את העדות מפיו. אין לך עדות יותר גדולה מאתאיסט שמגדיר אתמו כאתאיסט, שאומר לך שהוא לא מאמין שיש היפרדות של נשמה מגוף, לפי השקפת עולמו, ולפי האידיאולוגיה שלו, אבל מה לעשות שהוא חווה את זה? וזה סותר את כל השקפת עולמו, את מה שהוא חווה, אבל לא, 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 באמת הוא חווה את זה, אני חוויתי את זה. אתה רוצה לשמוע את זה? כן. מי שמעלה אותו לשידור זה מישהו בשם בני. והוא מעלה אותו בקשר ללשון עברית, כי יוסי שריד באמת היה בקי בלשון העברית. זה דקדוק עברי, כן, לפי הכללים של האקדמיה ללשון. כן, ואז, מישהו שכתב אותם לפי הגויים. כן, זה לא, אני יודע מה, דוד ילין, לא, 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 לא לפי התורה הקדושה, אבל אמרו ככה. לפי אליעזר בן יהודה. אבל הנקודה היא שכשהוא מעלה אותו, הוא אומר, תשמע, אני כרגע השקתי פינה חדשה. והפינה החדשה שהשקתי, זה בני לא תאמין מה שקרה לי. והוא אומר לו, תשמע, יוסי, אולי יש לך משהו לספר? משהו שאף אחד לא מאמין שקרה לך. כן, כן, אני יכול לספר, אתה רוצה שספר משהו? כן. אני מתתי. ואני רוצה שאתה תשמע את זה, ואחר כך אני אנסה להשמיע את זה בצורה ששמע טוב. תגיד לי אם לא שומעים כל כך טוב. אוקיי. אנחנו בהקשבה. אנחנו שומעים הרבה פעמים, הרצאות וסרטונים על... מוות קליני ועל אנשים שמספרים מה הם חוו, אבל בדרך כלל כשאתה שומע את זה, זה כאילו מבעלי אינטרס, נכון? אנשים שחזו. שומעים טוב? שומעים מצוין. אז אני ממשיך להשמיע. הוא בתשובה ואומרים, אנחנו ראינו את האור, והנה וגם אתם, כאילו אנשים כביכול שהם לא אובייקטיביים. אני לא יודע למה זה נחשב לא אובייקטיבי, זה ההפך, הם ראו את האור והם קוראים גם לנו ומחזקים אותנו. אבל אם מישהו שמספר כמעט באגביות על אותה חוויה, וזהו יוסי שריד, יש לו פינה בגלי צהל, פינה שבועית על הלשון העברית, בתוכנית שנקראת בני ברדיו, מגיש אותה בני בשן, והשבוע, ממש על הדרך,
מעולה לדבר על, על הלשון העברית כמדי שבוע, אבל זה קורה רגע אחרי שאותו בני בשן משיק שם פינה חדשה, לא על עברית, אלא פינה שנקראת, שימו לב לשם הארוך, בני, אף אחד לא מאמין מה קרה לי. הוא קורא, המגיש למאזינים לצלצל ולספר, לפתוח את השיחה בבני, אף אחד לא מאמין מה קרה לי, תשמע אתה מה קרה לי, אולי תאמין, לספר סיפורים כאלה מופלאים. עכשיו, מכיוון שיוסי שריד עולה לתוכנית לתת את פינתו על, אז על הדרך שואל אותו בני בשן, תגיד, לך קרה משהו ש... שלא האמינו לך? והנה כך זה נשמע מפה. כל כך הרבה דברים, תן משהו יפה. אתה רוצה עכשיו דוגמה, אם עולה לך דבר שפעם מתי. פעם הייתי מת, כן, מתי. כן. וכבר לא הייתי פה, ואני זוכר את זה היה כשנסענו כל המשפחה במכונית, ואני זוכר את הילדים שלי האומללים יושבים מאחור ובוכים מרה על אביהם שנסתלק. אני לא מאמין לך. כן, כן, לא, זה סיפור, זה גם היה. אני חייב להבין את זה, אבל זה יופי. אבל אף אחד לא מאמין שזה קרה לי. לא, לא, קודם כל אני מאמין לך, כשאני אומר לא מאמין לך, זה רק ביטוי, אני מאמין לכל מילה שאתה מופיע כרגע מהפה בכלל בלי... עכשיו, אני חייב אבל להבין את הסיטואציה. אתה, מה זאת אומרת, מתת? אתם באוטו בשלב הזה? נתנו, נסענו באוטו, ופתאום הרגשתי שחולשת... דמעת, והרגשתי פרץ חום עצום, ופתאום הרגשתי שאני מתרומם, מתעופף מעלה-מעלה. הרגשתי תחושה מאוד עמוקה של יציאת הנשמה. רגע, אתה רוצה להרגיש? זאת אומרת, הצלחת להרגיש הפרדה בין נשמה לגוף. כן. והרגשתי תחושה של יציאת הרשמה, וכשמה מעופפת התבננתי על פני הכדור, ואז ראיתי את משפחתי שממשיכה לנסוע באוטו, כי אשתי שמה את פעמיה לבית החולים תכף ומיד, ושם הגענו בסופו של דבר, אבל כשהגענו... ואתה רואה עוד פעם... חי. בזמן הזה, אתה רואה אותם מלמעלה? מלמעלה. כמו בסרטים? אני לא יודע, בסרטים. זאת אומרת, בסרט הזה אולי לא הייתי. לא, אבל כמו בסרטים במובן הזה? חיים, כן, לא, לא. שיש איזושהי ישות שנפרדת שהיא הנשמה שלך? נכון, זה עם... אתה, כן, אתה מדייק. הנשמה, הנפש נפרדת מהגוף. ויש לה איזשהו מראה חיצוני? זה אני כבר לא כל כך זוכר, ואני בכלל לא מאמין בהישארות הנפש, אתה מבין? ביום בפרין, אני רוצה שתבין. גם בניגוד לאידיאולוגיה שלי. תקשיב, השיחה הזאת, לא שלא כל שיחה, אני לא יודע, כי כל שיחה איתך, אבל מה שאתה אומר לי פה, וזה שזה בא מהפה שלך, שהוא אולי האדם מהריאליים והעיקניים והציניים כלפי דיבורים כאלה, נכון, ביותר שאני מכיר, ואתה אומר את זה כעובדה, ולהתעמק בפרטים אלה אם כן אין לך כוח. לא, לא, אבל זה בסדר גמור, אתה יכול להמשיך, מתי נדבר על העיקני? לדעתי כבר רק בפעם הבאה כמו שצריך. בפעם הבאה, טוב, בסדר. אני בטוח שזה סיפור שכל... לא, אני רוצה אבל להבין. לפחות אני, אתה יודע, לא... לא משנה, בוא נמשיך רגע. אנחנו בשלב שאתה רואה את המשפחה שלך מלמעלה. והילדים שלי בוכים. ואתה רואה גם את גופך? ואשתי חיוורת. את הגוף של עצמי אני לא זוכר שאני רואה. כן. כי כנראה כבר לא הייתי שם. כנראה שגם אני כבר בעצמי, בגופי, נעלמתי. אני לא זוכר שאני רואה את עצמי, אבל אני זוכר שאני רואה אותם. וגופך עקרונית, פינית, היה באוטו? כנראה
העליונה שאותה אני רואה מלמעלה. אוקיי, אני כבר לא בתמונה, במילים אחרות. ואתה בשלב הזה בדרכך למעלה, או שאתה באיזשהו... אני כבר בדרכי, והגעתי לסוף הדרך, ואני כבר שם, ואני צופה ממרחקים. מהרקיע הזה. ואיך בדיוק קורה... מהשביעי, מה? ואז קורה, סליחה, יוסי, ואיך קורה הרגע שאתה חוזר לגוף שלך? כשהגעתי לבית החולים, ישבתי לעצמי. כשאתה רואה את המשפחה שלך מלמעלה, מגיעה לבית החולים? והרופאים התאספו סביבי, והתחילו לבדוק אותי, ו... ולהם היה רושם אחר כנראה, שאני לא אמות, יחיה, וחייתי. האדם האתאיסט, הנורמטיבי, נגיד ככה, והוא חושב בכלל שהנפש והגוף אחד הם, זאת אומרת, שהגוף הולך, אז גם הנפש... לא, כך גם אני חושב, אבל מה שקרה לי לא עולה בקנה אחד עם מה שאתה חושב. עם האני מאמין שלי. כן, זה מה שאני אומר. תפיסת העולם שלי, תפיסת העולם גם במובן של העולם הזה וגם במובן של העולם הבא. בגלל זה העדות שלך היא המשכנעת ביותר ששמעתי, כי מהיכרותי עם דעותיך לאורך כל כך הרבה שנים, אני מבין כמה זה... אוקיי, קח לך את התרשמותך, והסיבה כחפצך, תודה, זה גמור מבחינתי. תודה. מדהים. כן, אני אומר שאתה רואה מפורש אתאיסט, בדרך כלל הוא נוטרליסט שמאמין שיש רק, שאין הבדל בין נשמה לגוף, אין היפרדות, זה לא שייך, זה פשוט, זה רק גוף וחומרים כימיים והם תודעה שנוצרת מתוך החומרים הכימיים, וכשמת הגוף מת ההוויה הרוחנית של האדם ו... אין היפרדות, אין חבר כושי היפרדות, ופתאום אתה רואה, לא, אני, כן, אני חוויתי את זה, זה לא... זה סותר את כל השקפת עולמי, אבל את כל האידיאולוגיה שלי, אבל מה לעשות, זה מה שכן, קח לך את זה לאן אתה רוצה, את זה, זה מה שאתה מבין. אתה רואה מפורש, לא יודע כמה, אני, אתה יודע, אתה יכול למצוא הרבה עדויות, אני לא חושב שיש עדות יפה מזו. דווקא בגלל שהוא אתאיסט, והוא לא בא עם מגמות, והוא לא, וזה אפילו סותר כל השקפת עולמו, אבל יש לו איזה מין יושר פנימי אחד לפחות, לבוא ולומר שלמרות שאני באמת לא חושב כך, ואני אתאיסט, אבל מה לעשות, המציאות תפחת על פניי. אני אספר סיפור דומה ששמעתי, לא דומה, אבל משהו שהיה זה עיתונאי מפורסם, שכרגע אני לא זוכר את שמו, שהגיע מבית חרדי, ונפל לעולם השני, והיה מפורסם מאוד נראה לי בידיעות האחרונות, ידיעות לידיעות, ואם אני לא טועה, ישבו עליו שבעה אחים שלו בירושלים והמשפחה, ואז הוא סיפר את הסיפור שהוא נסע בגשר שם, שחוצה את הילון, ואז הוא פתאום ראה את אבא שלו רץ עם מכנסיים קצרות וחולצה, אבל העניין שאבא שלו נפטר, ואז תוך דקה הוא מצא את עצמו להתהפך עם המכונית למטה, נופל לילון למטה לכביש המהיר, והתעורר בבית החולים, שסיפר שעבר, שהיה בעולמות עליונים, הוא ראה דברים, כך הוא סיפר למשפחה, ושאלו אותו מה בדיוק קרה, מה היה שם, אז הוא לא הצליח להתגבר על הדברים, ואמר, עשיתי הסכם עם מי שנמצא למעלה, שאני לא אפריע לו והוא לא אפריע לי. ברגע שראיתי את זה, אמרתי לבת שלי, נשאר לו זמן קצר מאוד לחיות, נתן לו הזדמנות, והוא לא לקח אותה, ואכן נראה שהוא מחלים, אבל תוך כמה ימים הוא פשוט נפטר. ונראה כבר שהכל חזר לעצמו וכבר התחיל לתפקד, ופשוט הלך לישון ולא התעורר בבית הרפואה נראה לי עדיין. זאת אומרת, גם מי שמקבל סיכוי לפעמים וחוזר, לא תמיד לוקח את זה, לפעמים הדברים לא עוזרים לו לדעת את הדברים גם שנמצא למעלה. זאת אומרת, אנחנו, תן דוגמה, שאני הייתי בארצות הברית בשנת 84, ראיתי, היה לי שם איזה משהו קטן לניקוי בתים, ובאותו זמן עדיין לא הייתי דתי, ולא הייתי חרדי, ולא ידעתי, ולא הבנתי שום דבר.
אבל מה שידוע לי שהגעתי לאיזה וילה קטנה לתת שם אסטימט, לתת הצעת מחיר לניקיון הבית, וחניתי בחניה למטה בכניסה לווילה, והיה שם דלת כזאת שמובילה מהצד, דלת למעלה מעל המוסך, ומדרגות שמובעות מהצד לדלת שלמעלה. תוך כדי שאני יוצא מהמכונית, ראיתי את הזקנה שעומדת שם במרפסת של הקומה הראשונה מעל המוסך, ומסתכלת עליי, ואז היא נכנסה פנימה, ובאמריקה יש את הדלתות האלה של הרשת, שהן הרישות שנסגרות, ואחרי זה את הדלת השנייה, ועליתי למעלה, דפקתי בדלת, ולא פותחת, לא פותחת. אמרתי, לפני רגע הייתה בחוץ, שמעתי אותה נכנסת עם כל הרע של הדלתות, והיא לא פותחת הדלת. טוב, אולי היא מפחדת, אני יודע, התחרתה משהו. ירדתי חזר למכונית, התחלתי לנסוע ריברס, ואז קופצת מכונית לידי בחנייה, וזו צעירה מזנקת החוצה, איזה גויה. אמרתי לי, רגע, רגע, אתה באת לצאת למעלת מחיר? אמרתי לה, כן. היא אומרת לי, טוב, בוא תעלה למעלה, ותוך כדי שאנחנו עולים במדרגות, היא אומרת לי שסבתא שלה נפטרה בלילה לפני זה. נכנסנו פנימה, הדירה, הווילה הייתה ריקה. לא היה שם אף אחד. אז זה היה די טראומטי, כי אדם שלא שומר תורה ומצוות ורואה דבר כזה, הוא לא יודע אפילו איך לקבל את הדברים האלה, אבל ידעתי כבר אז שיש דברים מעבר להשגה שלנו. תראה, דבר ראשון, אני רוצה להגיד לך כך, הייתי רוצה להמשיך לרגע את הסיפורים הם רבים, אבל אני לא, יש לי המון המון כאן קלטות של שאתה יודע, של אברהם חג'ני המת החי, וכל מיני כאלה סיפורים שכולנו מכירים אותם, אבל לא, אני אגיד לך את האמת, אני דווקא בחרתי לספר את הסיפור הזה, שאני חושב שהוא תופח על פניהם של אתאיסטים, והוא תופח על פניה של הכפירה. אבל יותר מזה, אני רוצה לומר לך שלפני בערך שנה וחצי היה מחקר בארצות הברית של דווקא קלה, שהיא עיוורת מלידה, עיוורת מלידה, שכששואלים אותה אם היא יודעת מה זה צבע שחור, היא אומרת, אתם חושבים שאני יודעת מה זה צבע שחור? אני לא יודעת מה זה צבע שחור. אני פשוט לא רואה כלום, אני לא יודעת מה זה שחור ומה זה, שום דבר אני לא רואה. יש לה חוש שמיעה מפותח מאוד, אבל ראייה, לא צבעים ולא כלום. הבחורה הזו, אחרי, היא התחתנה עם נכה אחר, לארצות הברית. ויש סרטון שלה מראים אותם קליפ, שמראים אותם חתן וקלה ועם תמונות כאלה. והם פשוט אחרי נסיעה שהם עשו בליל הכלולות. היא עשתה תאונת דרכים, זאת אומרת, היא לא הייתה נהגת, כמובן, היא עיוורת מלידה. הם עשו תאונת דרכים שם, מי שהסיע תחת ההקלה, והיא עברה חוויה של מוות קליני. והיא מתארת דברים מדהימים, היא מתארת ממש את כל השיח, ואת התכשיטים, ומה היא ראתה, איך מפנים אותה, את כל התהליך, אבל היא עיוורת מלידה. זה לא מישהי שיכולים להיות לה מושגים בענייני צבעים, צורות, בצורה, היא פשוט תיארה את כל השיח, את כל הבדיחות שהתבדחו הרופאים במהלך הטיפול, במהלך הפינוי, וכשהיא מספרת איך היא מתעוררת והיא רואה פתאום את עצמה, את הגוף שלה בפעם הראשונה, כאילו היא תשירה את הנשמה שלה מרחפת באוטוסקופיה, מסתכלת מלמעלה, נקרא אוטוסקופיה, יציאת הנשמה מהגוף, היא רואה את עצמה מלמעלה. היא מתארת שהיא רואה את הטבעת הנישואין שלה, בפעם הראשונה, ואיך היא מתרגשת, ושהיא רואה איך היא נראית בפעם הראשונה, היא לא יודעת איך היא נראית. והיא מתארת את הדברים בצורה כזאת של כאילו של מישהי שכן רואה. ומה שקרה זה שמדענים התחילו, חוקרי מוות קליני התחילו להבין שהתיאור שלה לא מתאים, הוא חרג מתיאור שמתאים לעיוורת. כי היא עברה את גבול התיאור שיכולה לתאר עיוורת, כי יש דברים שהיא מתארת אותם, אלו מעבר לעולם המושגים של עיוורת. כי הם מבינים שבעצם היא כן חוותה את החוויה הזאת ממש בצורה ממשית מחוץ לגוף, והדברים הם כן מסביב, הם לא ריאקציות בתוך המוח.
זאת הייתה אחת מהעדויות הכי טובות, אני חושב, למוות קליני. אבל היה גם עוד אחד מהחוקרים של מוות קליני, שהוא היה פשוט כפר בתופעה, הוא טען בעצם שקור ריאקציות כימיות, ובסופו של דבר הוא בעצמו עבר חוויה של מוות קליני, ומספר מה הוא עובר ואיך הוא רואה את האור ואת כל החוויה הזאת, וכשהוא בא ומספר את זה לכליה המדעית, והוא אומר, לא, זה אמיתי, אני חוויתי את זה. וכשהוא בא ומספר את הדברים, אז בכל העולם היו כותרות, כתבות, לייף מגזין, ניו יורק מגזין, כל ה-New York Times, כל העיתונים החשובים יותר בעולם. ברור, יש לזה מחקרים. הוא לא יהודי. הוא לא יהודי, וכמו שאמרתי, יש רוחניות גם ללא יהודי, אלא שהרוחניות הזאת היא רוחניות ירודה, נמוכה. זה לא אותו עולם, זה עולמות הרבה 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 יותר נמוכים. כמו שאמרתי, זה רוחניות ששייכת לעולם העשייה. זה לא רוחניות ששייכת לעולם, לא עולם הכיסא, לא עולם הבריאה, ולא, ובטח לא גבוה מזה. לא יצירה, ואגב שתדע, פשוט כל עולם גבוה אחד ביחס לעולם ביחס לעולם הנמוך יותר, זה בבחינת יש ועין. כלפיו זה כאילו יש, ממש יש מעין, וכאילו קשה, אפילו כך כותב בעל הלשם, כותב שמי שנמצא בעולם העשייה לא יכול לדמיין, הוא יכול לנסות לדמיין, נכון שכל מה שיש בעולם העשייה יש בעולם היצירה, אבל הוא לא יכול באמת להבין את עולם היצירה, כי עולם היצירה ממש כאילו, ממש כמו עין בפיו, זה רק בצורה מושאלת הוא יכול להבין. נכון ששם מקומם צומח חיים מדבר את כל הבחינות הללו, יהודי. אבל הבחינות הללו הן אחרות לגמרי, מעבר להשגה שלו. ובוודאי, בוודאי שני עולמות מעל. כך שבכלל יהודי שמגיע, שנמצא תחת עולם, תחת הכיסא, כיסא הכבוד, עולם הבריאה, עולם היצירה, זה הרבה מעבר לרוחניות של של גויים שמגיעים מעולם העשייה עד עולם העשייה. גם פה יש החלוקה. כן, לפי הקבלה והפנימיות, הרי גן עדן של הגויים נמצא ליד גן עדן של היהודים. רק מה אצלהם, הגן עדן זה הכל בפנים, זה רק דברים שהם כמו נמצאים בסרט, שהם רואים את הדברים ועושים אותם מה שהם רוצים לעשות. לעומת זאת אצלנו זה פשוטו כמשמעות, זה חיים ממש אמיתיים. כן, יש הרבה תיאורים של הדברים, אנחנו חופן נגענו בזה, אני חושב ש, תראה, ברגע שאתה מבין שיהודי מיועד לחיות לנצח נצחים, כי אנחנו, התנ"ך זה כמו ספר שאתה נכנס אליו מצד אחד כיצור זמני, ואתה יוצא מהצד השני כיצור נצחי. ואנחנו אמורים לקחת את הגוף הזה, הנשמה יורדת למטה כדי לקחת את הגוף, ולקדש אותו, ולחבר י' כבבבקי, ובסופו של דבר להאיר את הגוף החשוך הזה, ולקדש את החומר, ולחבר אותו, ולזכך אותו, ולהגיע למצב של חיבור ונצחיות מושלמת בגוף ונשמה. לא כן אצל גויים, כמו שאמרתי, זה לא קליפת נוגה, זה שלוש קליפות מאות, לא, הגוף הזה לא מיועד. אז יש לו אחר כך עולם רוחני, אבל אתה יכול לומר, תשמע, בזמן שאנחנו נמצאים בעולם הבא, אנחנו בקדנציה הבאה של העולם, ויש לנו את הנצחיות אפילו פה בעולם הבא, בעולם הבא זה פה, רק בקדנציה הבאה ובמחנות המתוקנת שלו, אז גויים מתים, ויש להם רוחניות מנותקת מהעולם הזה, אבל הם לא שורדים פה לנצח, בטח לא בגופם. זה שלוש קליפות קנועות, הם צריכים להתגבר על גופם, ולקדש את גופם זה לא שייך אצלהם. זה היסוד הגדול, כך מלמד בעל התניא בפרקים הראשונים, שבנפש הבעמית של יהודי יש גם מידות טובות כמו רחמנות וסלחנות וכולי. ולמעשה ברור לנו שמהאדמה, רוח, מים ואש, אז מהאדמה, מהאפר בעצלות ועצבות, ומהרוח בדברים בטלים ודברנות יתר, ומהמים זה התענוגות והנטייה לתענוגות,
מהאש זה הגאווה והקינה והשנאה והכעס. יש מידות רעות בנפש הבאמית, אבל בנפש של יהודי יש, זה החידוש, יש גם מידות טובות, כמו רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. זה יכול לבוא גם מצד הנפש הבאמית של יהודי. אצל גוי זה לא קיים. מצד הנפש הבאמית, בכעס, בזה, ובדברים, באים מהדברים הרעים שהם, זה לא שאין להם את זה, יש להם את זה. וזה בדיוק הנקודה שאני רוצה להעיר את עיניך, שהנקודה היא שיש להם את זה, וזה לא בא מצד הגוף. כי שם יש שלוש קליפות מאוד. זה יבוא מצד הרוחניות שקיימת בהם, וקיימת בהם רוחניות, כמו שאמרתי. רק מה, זאת רוחניות שהיא ירודה מאוד. היא לא אותה רוחניות. אני רק אומר לך שאני, אני לא יודע אם סיפרתי או לא סיפרתי באחת מההרצאות שנתתי כאן על הנחת תפילין. דיברתי על הנחת תפילין? נראה לי שאני העליתי את הנושא הזה שמניחים אותם, רואים את העילה שמופיע כדור סגול מעל הראש. ואז דיברנו על בפרטות, על מבנה נפש האדם, ונכון? דיברנו על זה, נכון? דיברנו על זה. אז אני רק רציתי לומר שבאחת מהרצאות שנתתי, אז אמרתי שיהודי הוא בן של מלך, תרצה הזאת, ואז בכנסייה, שלצערי לפני שחזרתי בתשובה, אז אמרתי שכך כתבו לי את הדרשה של הבר מצווה, וזה הדוד שלי, שכתב לי כי הייתי ילד יתום, אז הוא כתב לי יהודי שהוא בן של מלך, ויש לו כתר על הראש, וזה התפילין של ראש, רצו את התפילין של ראש, והנה היה לו, וזה בעצם קוביית התפילין של ראש, ויש לו טבעת, וזה בעצם הקשר תפילין על האצבע, וגלימה של נסיך, וזה בעצם הטלית, ואנחנו בעצם בני מלאכים שבאים מרחוב י' כו' כפינת גן עדן, מעולם הנצח, ובאנו למטה לעולם הזה לעשות שליחות ב, איך אומרים, אנחנו לא יצורים של העולם הזה. הגויים זה יצורים של העולם הזה, אנחנו לא יצורים של העולם הזה, אנחנו יצורים שבאנו לתקן את העולם, לתקן עולם במלכות שדי. זה מבחינה של חלק אלוקה ממה שאנחנו יורדים למטה לתקן עולם, ואנחנו באים ממקומות, מעולמות עליונים, המקור שלנו. מה קורה עם גילים תרדיק, למשל, חסידי אומות העולם, יש איזה דברים שהם שינויים אצלם כתוצאה מהעניין הזה? חסיד אומות העולם, כל זמן שהוא לא יתגייר, הוא לא מקבל נשמה יהודית. ומכיוון שכך, אז הוא עדיין נשאר באותו גדר של בן נוח, ועם כל הקטגוריות, עם היכולות שלו ועם הגן עדן שלו. יגדל יותר, פחות, גם זה לפי הזכויות שלו. אבל כל פנים, הוא נשאר בן נוח. ברגע שעובר תהליך גיור, אז הוא מקבל נשמה. ואז כן, מתברר למפרע שכאשר הקב"ה רוצה לתת את התורה ורצה והלך לאומות, אז היו פרטים שכן רצו לקבל את התורה. אותם פרטים, אותם ניצוצות, אותם נשמות פרטיות באומות העולם, הם נשמות הגירים שחוזרות ולצוף ובסוף של דבר מתחבר כמו שמן שצף למים ובאות מתחברות לטיפת השמן הגדולה שצפה על המים. מזכיר לי שבארצות הברית ראיתי שם משפחה של כומר שחזר בתשובה והחזיר כל המשפחה שלו, מה זה חזר בתשובה? התגייר הכוונה, וכל המשפחה שלו התגיירה. הבנים, הבת אחת בעצם שהתחתנה עם ישראלי, פשוט הוא לקח את כולם, הוא הבין באיזשהו שלב, בגיל כנראה קרוב לגיל 48-50, הוא הבין, לפי מה שהבנתי, שבעצם הוא בצד הלא נכון, ופשוט לקח את כולם. ילדים עם אנשים שלהם, נכדים, כולם עשה להם גיור כהלכה, והבת שלו, נראה לי קראו לה שרה, התחתנה עם ישראלי יותר מאוחר, אז לפעמים זה ניצוצות שאפילו מגיעים מעצמם, בלי... אני אגיד לך, אני הייתי מעורב לסייע לגר, שהגיע מהולנד, איש עסקים, נראה, עמיד מבחינה כלכלית, עשיר, מצליח,
גבוה, נראה נאה, עיניים ירוקות, בלונדיני כזה שנראה בכלל לא נראה יהודי לחלוטין. וכשישבתי איתו, קוראים לו דניאל קלומפסמה, זה השם שלו. שאלתי לו, למה אתה רוצה להתגייר? אמרתי לו, לא, אתה לא מבין, אני כבר קרוב ל-6-7 שנים. הוא מראה לי תמונות, הוא מראה לי סרטונים על המשפחה שלו. כבר 7 שנים מלמד את הילדים שלי לברך ברכת המזון. אנחנו יודעים שרק העם היהודי צודק. אנחנו רוצים כל הזמן לעלות לארץ הקדושה. אנחנו רוצים לשמוע תורה ומצוות, ואנחנו ממש מחוברים לעם היהודי, אנחנו שומרים שם מצוות בני נוח. אבל הוא אומר לי, אני באופן אישי, זה לא הספיק לי. וביקשתי מאשתי, ומצאתי את עצמי, מברך אשר יצר, ונוטל לי ידיים, ומבין נטלה, ומתחיל ללמוד עברית, ומחפש ממש ללמוד תורה, ואני לומד את ההלכות של היהודים, אני יודע, אני כמעט אומר לי, כל ההלכות, הלכות גירות, אני יודע, אתה אפילו לא צריך ללמד אותי, אני אגיד לך הכל. ונורא התפעלתי מהדבקות שלו, מהרצון שלו. הוא אומר לי, תשמע, אני כרגע ביקשתי מאשתי, אחרי 6 שנים שאני נשוי לה, ואנחנו יודעים שרק עם ישראל ורק התורה ושום דבר, שום נצרות, והבנו, כל המשפחה הבינה את זה, גם אני, הילדים שלי, אשתי. אמרתי, אני רוצה להתגייר, אני רוצה להתקרב אותי יותר לקדוש ברוך הוא. אז אשתי אמרה לי שהיא לא רוצה, היא רוצה להישאר ככה. אז הוא התגרש ממנה, הגיע לארץ, פגש אותי, לקחתי אותה לרב פרנק במאה שערים. הרב פרנק במאה שערים ישב איתו ובחן אותו. הוא ידע את כל ההלכות, הרב פרנק היה המום, זר צדיק לברוכה, כן, נפטר, עם ברסלב. הוא היה המום מהידיעות שלו. אין דבר שהוא לא יודע, פשוט שלף הכל, וממש בדקדוק וברצון להיות יהודי ומה שזה ייקח. ופשוט מאוד, זה היה מדהים, פשוט עשה ברית מילה, עשה הכל. היום הוא חוסיד, הוא התחתן עם חסידה בניו יורק וכמשפחה חסידית. נולדו לו תאומים עכשיו. ממש, זה לא להאמין איך הוא היה נראה כשהוא הגיע אליי, ואיך הוא נראה היום, זה פשוט לבכות כשרואים את זה, זה לא להאמין. רואים אדם שממש מסר נפש כדי להיות יהודי. יש כאלה דברים. כן, הנשמה צועקת. אלא מה, שיש סוד גדול, צריך לדעת שבתוך הנשמה, של הנשמה. כן, אבל בוא נאמר ככה, בתוך אנחנו נפש ונשמה, חיה יחידה, יש בפנימיותם 10 ספירות. ו10 ספירות הללו פועלות ומנהיגות אותנו מפנימיותה של הנשמה. ושכנתי בתוכם, הפשט הוא שאנחנו צריכים רק לגלות את העובדה שהקדוש הוא שוכן בתוכנו. זה שהוא שוכן בתוכנו, הוא שוכן בתוכנו, בין אם אנחנו יודעים, בין אם אנחנו לא יודעים. רק כשאנחנו יודעים, אנחנו שותפים, ומגלים את זה יותר בתעצומות, מוציאים מהכוח אל הפועל. כשאנחנו לא יודעים את זה, אז זה לא אומר שהוא לא שוכן בתוכנו, ושכנתי בתוכם. יש את הבחינה הזאת שהקדוש ברוך הוא, כן, בכל צרותם לא צר, גם כשעם ישראל נמצא בגלות, הקדוש ברוך הוא לא, ואלא מה, בסתר? וכאשר האדם מודע לזה, וכאשר האדם שומר תורה ומצוות ופועל עם אל, אז אי אפשר לסתור את התוכנית האלוקית, אז בכל מקרה הקדוש ברוך הוא שוכן בתוכנו, הוא שוכן בתוכנו באלם, שוכן בתוכנו בגילוי, תלוי לפי ההשתתפות שלנו בעבודת השם. וכשאנחנו יודעים, אז זה תופס משנה תוקף, זה מוצא מהכוח אל הפועל, וזה כובש את התודעה, ואנחנו מתחברים וממשיכים יותר אור ותעצומות, ומגלים את האור האלוקי, מוצאים מהכוח אל הפועל, את הכוחות האלוקיים. שבאנו דרך השם, ואז פשוט יש מצב שבו אנחנו יכולים יותר לקדש שם שמיים, כי כל מי שרואה, אפילו אנשים שפוגשים אותך, אנשים שרואים אותך, לא מבינים למה הם מתעוררים ליראת שמיים, למה הם מתעוררים לקדושה, מה בך יותר קורן מאשר באדם אחר, מה קרה. פשוט מאוד, ברגע שהאדם עצמו מגלה,
את האמת הקבועה ומשתתף איתה, והשאלה היא כמה מתחבר. זה ש... וככל שהוא יותר מתחבר, הוא ממשיך יותר הערה פנימה לתוך הנשמה ולרוח ולנפש. וכמובן, זה מוצא מהכוח אל הפועל לעולם העשייה, למחשבה, דיבור מעשה. למעשה, בקשר לגלגול נשמות, אתה שאלת, דיברנו על זה גם כן, ואתה העלית את הנושא של יהודי וגוי. זה גם גלגול נשמות קיים אצל גויים, זה גם קיים. כי כמו שאמרתי, תחשב לרגע, אפילו אנרגיה הכי פרימיטיבית נכחדת, היא פושטת צורה ולובשת צורה. בוודאי בוודאי שכוח המדבר, כן, של אדם, ואתם קוראים אדם, נכון, אבל אתם, לא משנה, אפילו כל יציר נברא, כל כוח ואנרגיה שאיננה נכחדת, והיא פושטת צורה ולובשת צורה. האדם יכול להתגלגל, ואנחנו ביום כיפור מתפללים. שאלתי בני לידי גלגול, לא בדומם, לא בצומח, לא בחי ולא במדבר. ואת האדם יכול להתגלגל גם בדומם, גם בצומח, גם בחי, מה קרה? אדם חוטא, אז הוא לא זוכר. אז הוא נהנה בצורה של גלגול, בדומם, בצומח. מכירים את זה מתוך כתבי הארי, שמדבר על זה בשאר הגלגולים. למעשה, אולי אפילו הייתי רוצה להשמיע לך סיפור של גלגול נשמות. אתה מעוניין לשמוע את זה? כן, בשמחה. סיפור של גלגול נשמות של לא יהודי, של ילד. ילד דרוזי. שמעת את זה? נראה לי שלפני שנים, אבל אשמח לשמוע את זה. תראה, לא, היות שמדובר על סרטון או קליפ, אז יכול להיות שדברים, לקראת האמצע סוף שלו, אז שומעים יותר, אבל מה לפעמים את הפסיכולוגית, זאת שאלה אם אני רוצה, אני לא יודע אם אתה רוצה שהיא תשמע או שכולה ישמע. אני מעדיף. אתה יודע מה, אני אספר לך את הדברים בצורה פשוטה. מדובר, עדיף שלא. מדובר בחייל דרוזי במשמר הגבול בצהל, שנכנס ללבנון ונפלה עליו חומה בלבנון, והוא מת. ושנים אחרי זה, לא בעצם, ביום, סליחה, לא שנים, זה באותו חודש שהחייל הזה נפטר, נולד ילד בכפר הדרוזי, והילד הזה פשוט כשהוא גדל הוא התחיל לדבר על זה, לספר לאמא שלו שיש לו אישה ויש לו בן, ולבן שלו קוראים עז, זה השמות הדרוזים, כן. הבן שלו קוראים עז. כן, בן שלו חמור. ופשוט מאוד, האמא כמובן לא התייחסה ולא התייחסה, ואבא שלו, למרות שהוא דרוזי והוא לא מאמין בגלגול השמות, הוא כזה חילוני, שלא מאמין בכלום. אז נשמע לו קצת הזוי, והם לא התייחסו. בסופו של דבר, התחילו לחקור את המקרה, הוא חזר על עצמו, אני רוצה ללכת, אני יודע איפה אני גר, אני מכיר את הכתובת, לקחו אותו לאן שהוא ביקש. והוא פשוט קיש בדלת, אשתו של הילד כמובן, של החייל במשמר הגבול, פתחה את הדלת, והוא אומר לאמא שלו, אמא זאת אשתי, והנה הבן שלי, הבן שלו כבר בן 17, 15, בן 15-17, אני לא זוכר בדיוק, זה הבן שלי, זה עז. עכשיו, באמת קראו לילד הזה עז, אבל האנשים בכפר רצו... הם לא האמינו לסיפור הזה, הם פשוט ניסו לבלבל אותו, אמרו, לא, מה פתאום, זה לא עז, זה בכלל לא הבן שלה, והם לקחו אותו לכל מיני ילדים אחרים, הילד הזה פנה, אמא שלו אמר, אמא, תשמעי, אל תאמיני להם, אני יודע מי זה הבן שלי, זה הבן שלי, זה עז. והוא ניגש לארון, הוא אמר, בוא, בואי תראי, אני אראה לך, הנה, הדרוזים יש אצלם מנהג כזה, שמי שמת, אז הם משאירים את הדברים שלו,
במקום, וככה למזכירת, הם לא נוגעים בזה הרבה שנים. אז הוא פשוט ניגש לארון, פתח, הוציא את הדיסקית שלו, אמר, הנה, זה התעודת זהות שלי, זה אני, זה פה, כל החפצים שלו, והוא נורא התחיל, הוא התחיל להתרגש, התחיל לככה לספר ומה קרה לו ואיך הוא מת, והוא ידע בדיוק איך היה, איך משמר הגבול הזה מת. זה לא סיפור ראשון, יש הרבה סיפורים של גלגול נשמות. אני הייתי בארצות הברית וראיתי שם סיפור על אישה שהייתה מגיעה לזה מהפנט והחזירה אותה אחרונית בגלגולים ואמרה לו שגרה פעם באנגליה באיזה מקום נסתר והיא השאירה שם מצמון בקיר באיזה מקום וסופו של דבר הם באמת לפי ההיפנוזה היא השאירו אותה, היא הלכה למקום באנגליה והגיעו לזה כפר נידח שם ושברו איזה קיר באיזה מקום ישן מאוד, ובתוך הקיר בעיות מצאו שם את המטמון ששירה ב-300 שנה לפני זה. כן, הסיפורים הם, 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 הם הרבה, הייתי אומר. אחד מהמקרים המפורסמים בארצות הברית זה שמשפחה עם שלושה ילדים, אבא, אמא, שיצאו לנופש, ופתאום ככה הגיעו לשפת התהום, והרכב התגלגל והתהפך שם. הבעל נהרג, שלושת הילדים נהרגו, אישה יצאה פגועה קשה, חזרה, בסופו של דבר, אני מדבר על יהודיה. והיא החליטה לעזוב את ארצות הברית, הגיעה לארץ, ומכאן התחתנה מחדש, נולד לה בן. היה לה פסנתר מהנישואים הקודמים שלה, הבן שלה, אחד מהבנים שלה שנהרג, הקטנים, לומד פסנתר, והוא ידע לנגן איזה יצירה של, לא יודע מה, של שופן, לא יודע מה, ברמס, מוצרט, לא יודע מי. ובאיזשהו שלב, פשוט הבן שלה, הבן הקטן, שלא למד פסנתר ולא שום דבר, פשוט ניגש, יושב על הפסנתר, כנף, התחיל לנגן את היצירה, שהבן הקודם למד אצל מורה, והוא פשוט בלי שום דבר, פשוט ישב על, על הכיסא, התחיל לגן את היצירה הזאת, בלי לדעת שום דבר, בלי ללמוד שום דבר, בלי כלום. אז התחיל להבין שמדובר פה, ולא כל פעם הוא עולה ומנגן את אותה יצירה. הבינה שפשוט מאוד נשמתו של הבן הקודם מתגלגלה, או נפשו, או רוחו, מה שזה לא יהיה. הנקודה שאני רציתי רק להבהיר בסך הכל הכללי זה אין אפשרות, אפילו אנשי מדע היום, הנושא של מוות קליני הוא כל כך רחב, אבל כ-8 מיליון בני אדם חווים חוויה של מוות קליני, 8 מיליון בני אדם חווים חוויה של מוות קליני באמריקה לבד, כל שנה. כן. כל שנה. שמעתי את זה, כן. וזה אומר שהתופעה הזאת, וזה בכלל לא משנה, אם, יותר מזה, יש אנשים שנולדו בברזיל, ילד קטן בברזיל, אישה זקנה בגרמניה, וישראלי כאן בישראל, בירושלים, ואישה שגרה בפרו, והמכנה המשותף ביניהם הוא אפס, לא בשפה, לא בתרבות, כלום. אין ביניהם שיג ושיח מבחינת כלום. כל אחד, לפעמים זה גם עם פער של תקופות, של זמנים, אבל הם כולם מתארים 11 שלבים שחוזרים על עצמם כל הזמן. 11 שלבים. זה האוטוסקופיה, ההיפרדות של הנשמה מהגוף, הכניסה לתוך מנהרה, איך הם נעשים קלים, הם מנסים לרדת למטה, אבל הם לא מצליחים, המשקל הסגולי שלהם ככה, הם גורם להם לרחף בניגוד לרצונם, הם נכנסים פנימה למין מערה. יש חילוק מעניין של אנשים שמספרים שהם עולים במנהרה 45 מעלות כלפי מעלה, ויש אנשים שמספרים שהם יורדים במנהרה 45 מעלות כלפי מטה. והמבין יבין. אבל שניהם רואים את האור. כי השכינה מתגלה בהתחלה כדי למשוך את הנפש החוצה, אז גם לצדיקים וגם לרשעים,
בהתחלה יש משיכת הנפש החוצה, אבל יש הבדל בין הדברים. אצל הצדיקים זה בדרך כלל, מי שמלווה אותם אחר כך זה מלאכים, ומי שמלווה אותם אחר כך זה משפחה, והם רואים את אור פני השכינה, וכולם שמחים לקראתם, והם רואים את אבותיהם ואבות אבותיהם, ומכרים שבאים לקראתם בשמחה, ובדיוק ההפך קורה לאנשים אחרים, ומיד אחרי כן השכינה מסתלקת, ואחרי שהיא משכה את הנשמה החוצה מהגוף, ואז פתאום מתגלים מלאכי חבלה, ובני משפחה שיושבים ובוכים, ומצטערים על, על, על מר גורלו של, של אותו אדם שמובל למשפט. זה חוזר על עצמו, יש בית דין של מעלה, ותמיד תמיד מתארים את האור הזה כאור שלא קיים בעולם, זה לא אור, זה ישות חיה ואוהבת, ומרעיפה חיים ומרעיפה אהבה, ו... בצורה בלתי מותנית. Unconditional love, אהבה בלתי מותנית. ושהדברים החשובים שם, זה לא הדברים החשובים פה. הרבה פעמים אני שומע את זה, זה חוזר על עצמו, שפתאום מישהי מספרת שהיא הגיעה לבית דין של מעלה, והיא ראתה שזה שהיא שמחה מישהו, אז זה גרם שמחה לילד הקטן, היא נתנה סוכריה, והאימא שלו הוא שימח את אימא שלו, וזה מאמין מעגלים שמקים גלים של מכפלות כוח, של אז האישה קיבלה את בעלה יותר טוב, קיבלה אותו יפה כשהוא נכנס, וזה, והוא התנהג יפה, וזה ככה אנחנו לא שמים לב אפילו, זה בתת מודע שלנו. וכן ההפך, שפתאום כשהיא צעקה לפקיד בבנק, אז מראים את כל התהליך בגלים, איך זה מכה גלים, והפקיד בבנק יצא החוצה, והוא כעס על מישהו אחר בכביש, ואחר כך הוא עשה תאונה, וזה הגיע למוות, והכל מתחיל, אנחנו לא מתארים לעצמנו איזה consequences, איזה תוצאות המעשים שלנו, כשאנחנו מסמכים מישהו אחד, או כשאנחנו מחזקים מישהו אחד, או כשאנחנו עושים פעולה קטנה, איך זה מכה גלים, כי זה בעצם להקות גלים. כמו שברוחניות אנחנו מבינים שמחזקים מישהו, אני תמיד אומר, אני לא יכול להיות עם רבי שמעון בר יוחאי בעולם הבא בגלל הלימוד שלי, מה אני אעשה? אני משתדל, אבל אולי, מי יודע, הקדוש ברוך הוא יעזור לי, אבל בינתיים זה ככה לא נראה, אבל אם אני אציל את הנינים של רבי שמעון או הרמב״ם או רבי שמעון שקורפ או לא יודע מה, או מרם שיף, או, אתה מבין, אז אולי אני אזכה באמת לשבת איתם בעולם האמת, כי לפחות משהו הצלתי אתם עם כוח ההצלה הזו. מזכיר לי את הסיפור עם יהודה, אני לא אגיד כמובן את שם המשפחה שלו, שבתל אביב לפני כ-9 שנים הגיע אליי בקשר איזשהו משרה והפכנו להיות חברים, הוא סיפר לי איך הוא הפך להיות חרדי. אז הוא ועוד 4 חברים, שתי חברות, נסעו במכונית לאיזה פאב של החילונים, ו... הזהיר אותו רב לפני זה, אמר לו, יהודה, תיזהר. והוא ידע שיכול להיות שיהיה משהו, שהרב לא סתם אמר דברים, למרות שלא היה דתי ולא היה מסורתי, בכל זאת הוא שמע את זה רב, הוא חשד שאולי יהיה משהו, וסיכמו עם אחת מהנשים שהיו איתם, שהיא תנהג את הרכב, כי הם הולכים לשתות משקאות חריפים, והם לא היו קשרים לנהיגה, וסיכמו איתה שגם אם אחד יבקש להתחלף איתה בנהיגה, שהיא לא תסכים. אבל כשחזרו כולם מהרכב, אחרי שנסע 40 מטר, מישהו מהם אמר, תני לי לנהוג, ובלי שום בעיה, היא עברה לצד השני, והוא נהג, וכמובן, כולם הגיעו בסקים לבית החולים, גם הוא. ואז הוא מוצא את עצמו בעולמות העליונים, ראה את סבא שלו שהגיע אליו, אמר לו, יהודה, מה אתה עושה פה? איך הגעת לפה? הוא אמר לו, כאילו סבא, ואז הוא ראה את הענן עם העיניים שהתקרב, הוא הבין שהעסק שם לא הולך להיות כל כך חיובי. ואז הוא ביקש, סבא שלו ביקש שבוע שתנו לו הזדמנות. והוא הסכים כמובן שאם ייתנו לו עוד הזדמנות הוא מבטיח שהוא יחזור בתשובה ויעשה מה שצריך וזהו, שחו אותו חזרה למטה, לא פתאום התפסק בבית החולים יוצא מתוך הקירור אחרי כמה שעות בהספה של מינוס 20 והוא יצא החוצה וברוך השם היום החברה שלו לשעבר זה אשתו, הם שניהם חרדים, יש להם כבר, אז היה להם 6 ילדים לפני 9 שנים, אני מניח ששם יותר היום ברוך השם ומה שנקרא קשרים למעלה, חרדים ממש.
אתה מכיר את הסיפור של פורת בן אליעזר? לא. מהכנסת לעולם הבא? לא, ראיתי אותו פעם פעמיים, אבל לא שמעתי. נכון ש... אבל פתאום התחיל לדבר עם עירת שמיים, פתאום התחיל לדבר, תבין, אדם כזה שהסגן ראש הממשלה, והנה פתאום, הוא אדם ריאלי, והוא אדם זה אנשים, ופתאום כשהוא חווה את החוויה הזאת, אז הוא מתחיל לבכות, ומתחיל להתרגש, ומתחיל לספר ש... את החוויה שהוא צמולה לעולמות הלבים ומתנתק, הוא היה חודש ימים בבית חולים, בקומה, והוא מספר איך הוא חוזר לעצמו. סיפור מאוד מאוד מאוד, גם כן, הייתי אומר מרגש, אבל אני אומר, אפילו לא צריך להרחיק לכת, מתחת לאף שלנו, קוראים כל כך הרבה, אם תרצה לשמוע, אני אתן לך לשמוע, אגב, מישהו, אתה מכיר את הסיפור שלו, רם חג'ני, המת החי, שכבר הוציאו מודעות שהוא מת. שמעת את הסיפור הזה? אני זוכר משהו, אני אשמח לשים את זה בקר. אני אשמיע לך את זה. בבקשה. הלו? נראה לי שהרב ירד מהקו. אנחנו חוזרים, מתחברים חזרה. אנחנו מחזרים את הרב בשידור. חזרנו עכשיו לשידור, השיחה נקטעה לפני כ-30 שניות או פחות. הבנתי. טוב, אני ממשיך להשמיע לכם את זה. בסדר, רק עם אפשרות להגביר את זה, את הווליום קצת יותר. אוקיי. תגיד לי אם שומעים ברור. לא, לא שומעים כבר, ברור. אותו לילה, יום לפני זה, אני יושן בחוץ, אלו לחזר בנסיבות לא מובנות. הייתי צריך לישון בבית. לא ישנתי בבית. ישנתי בדירה לפרדס קאץ, אני תושב פתח תקווה. המקור שלי פרדס קאץ, אבל כשהתחתן, יזבתי לגור עם האשלה בפתח תקווה.
חזרתי איתה על זוות הלילה. הייתי צריך לעבור מאוחר, אבל סיבות יחשו. נשארתי שם, יש לנו אותו בחור, בפרדס קאץ. וכזאת בו מוצאות את הסיבות, עכשיו תבינו איך. אני בכל זאת רוצה ללכת לבטח תגור, אבל לא יצא לי, האוטו מתקלקל, החבר אבל לשתוק, כל מיני דברים מסוימים. נשארתי באותה דירה, נרדמתי שם. אני כאן בשעה 3 בלילה, אני אומר לה, אני יוצא, אני נמצא את בטח תגור. הוא אומר לי, לא שייך שתלך, אני לא אעזור אותך לבד, לילה, מאוחר, חורף זה, שום דבר. תשאר אצלי עד הבוקר, אני אקח אותך הביתה. התעקשו אותי מפה, שם נרדמתי. הגיע הבוקר. שעה 8 בבוקר, הייתי כוס חדה, אמרתי לבוא, תקחתי על רגע. בחור בא, מתניע את האוטו, האוטו איכשהו לא התניע, הביא את החבר שלו, שכן שלו, סידרנו את האוטו, התחלנו לנסוע. לפני שהוא לוקח אותי לפתח תקווה, אני אומר לו, בעצור רגע, אלה ההורים שלי, הם היו גרים בחלוצים 15, אמרת פרדס קאץ. אני אומר לו, תעצור, אני רוצה לקחת את התפילין, התפילין היו מונחים אצל ההורים. לפני שאני אלך לפתח תקווה, אני רוצה להניח תפילין. כמובן שהייתי חילוני, אבל בכל זאת מצוות שמרתי, תפילין שמרתי, שבת איכשהו הייתי שומע, אולם לא לפי ההלכה, אבל הייתי ירד שם, מה, אני מפחד מאיזשהו שלב שמישהו בא אותי בסופו של דבר. אני מגיע להורים, אני עולה, אני לא יודע שהתוקף נמצא כמובן במדרגות שם, בחדר המדרגות, זה היה מין סיבוב ומקלט. התוקף היה מחכה במקלט. אני עולה להורים, כנראה התוקף לא חפץ בפנים מול פנים, הוא חפץ בגב. ככה הבנתי. כשאני עולה להורים, אני מבקש את התפילין, נותן לי את התפילין, שלום, שלום. יורד, הבחור עם האוטו מחכה למטה. אני יורד, שם את התפילין באוטו, אני תורד את הדלת, אני אומר לו, רגע, שכחתי משהו אצל אחי, אני צריך ללכת לקחת את זה. והכל, הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, זה מלמד אותנו שהתפילין באותו זמן שהיו ביד שלי, זה היה שייך שהבחור הזה הזלב לי. השגחה פרטית מההתחלה הייתה. שלחתי את התפילין באוטו, עליתי, ביקשתי מה שרציתי עם האחי, ירדתי, הרגשתי סגין בגב. זאת אומרת, בעלייה ובירידה הראשונה לא קרה שום דבר, בעלייה, בירידה, פעם שנייה, הרגשתי את הסגירה בגב. אני מסתובב לכיוון התוקף, ולא יודע איזה מין כוחות היה באותו רגע שאני לא יכול, לא יכול לתפוס את האדם הזה. האדם הזה מניף את ידו השמאלית, ידו, לא זכור לי איזה יד, אבל הייתה לו ביד סכין די גדולה, ואותו רגע לא יכולתי להגיב לו. הייתי גם חמוש, חמוש אותו רגע בסכין, כי הייתי צפוי מהפתעה איזשהו נפעם לאחד העדים. הבאתי שזה התפוצץ. כי לא יכול להיות שייך שאני מביא את העולם, כבר העולם מביא את מלמעלה ומגלגל. הבחור נועל סכין ועוד סכין ועוד סכין עד שהוא מגיע למקום המתאים שזהו הלך בצד שמאל. הוא דוחף את הסכין בצד שמאל, אני כבר מאבד את העשתונות, לא יכול לנשום, לא מקבל אוויר מחזרה. הלב משפיץ גם החוצה בקסם, לא מספיק, הוא לא הסתפק, הוא הוציא את הסכין ונס בפעם שנייה. זאת אומרת, הוא עשה בצד ימין של הלב, בצד שמאל, שלוש חורים בתוך הלב. חדר עיני של הלב. הלב נקרא, אותו רגע אני הרגשתי את הרגשה של האחי שלכם. לא עלינו, כן? אבל הלב באותו רגע התחיל לבעטי הפרות בפנים. הפרות האלו זה השפריץ הדמים שבתוך הגוף שלכם. אני מנסה לחסום אותם, זה מה שהיה בשירת כהנים. ולא יכול להתגבר על זה. אני מרגיש שעומד להנק, אני אין לי אוויר יותר לקבל החוצה. אני לא יכול לקבל אוויר מהחוץ. מה שיש בתוך הגוף זה מה שיש. יותר מבחוץ, אתה לא יכול לקבל אוויר. התוקף מורח. למה הוא ברח? הוא ברח כי הוא דוקר ודוקר, הוא רואה אותי עדיין עומד על הרגליים. הוא ציפה שאני אגבל. כן? אבל אני לא עומד על הרגליים. והסכין נשברה בתוך הצלעות. הדקת נשארה לו ביד, בלי סכין, בלי לאף. הלאף בתוך הצלעות בפנים נשארה. הוא לתדמתו פחד, ראה את הלהב ביד. אמר זה, לא יודע, לא שייך להרוג אותו. ברח. רד. ובאותו רגע כמובן לא מתייחס, לא להזכירות ולא לדם. אין לי מה לעשות. אני רץ ימין, שמאל, אני עולה את קומה ראשונה שם, רוצה להודיע לאבא או לאמא, שאני בצלוע. אני לא יכול לדעת.
הראשונה, לא יודע איך רצתי, זה כמו תרנגול עם חדה. ירדתי בחזרה, כן? ולפתע פנסתי אבא, אבל האבא הזה זה הייתה צעקה נוראית. אבא זה כל הכוח. ואני לא ידעתי למה פנסתי אבא, כי ידוע לנו, ככל אחד שנתקע באיזושהי בעיה בחיים, או באיזשהו שלב בחיים, היה תמיד צועק אמא, אח אמא, או כל נקודה עד אמא, אמא יהיה שער בפן. לא יודע אני צעקתי אבא. היום התברר לי מה זה אבא, איך זה היה כזה סוג ומודו על הכן, כי אני שמע חלק מהבורא העולם. היא נותנת לי פיקדון בידיים שלנו, שהיא עוזבת, יודעת למי הולכת, למי נותנת דין, למי נותנת השבועה. באותו רגע שהיא עזבה את הגוף, אני אספר לכם רבותיי שהנשמה עוזבת את הגוף, זה חלק שממלא את כל החלל הריק, זאת אומרת, גוף זה כמו בלון, והנשמה זה האוויר שבתוך הבלון, בלי האוויר שבבלון, הבלון לא יתפוס ולא יכדרר ולא יעופר, הוא יהיה דומם. הנשמה היא כזה דבר, האוויר שבתוך הבלון. אני הרגשתי עולה משהו מתוך הרגליים, מלמטה, עולה ועולה ועולה, בשלבים מסוימים שזה הגיע עד לגרון, בגרון הרגשתי שאני עומד ליפול על הרצפה, ובשנייה אחת, שאי אפשר לתאר את המהירות, להתנתק מהראש. כשזה התנתק מהראש, כבר לא הייתי שייך להיות בעולם גשמי, מה זה גשמי? זה הגוף עצמו. אני מביט, ואני רואה שאני נמצא לא בעולם עצמו, אני נמצא בחדר מדרגות עדיין. אבל אני עצמי מעל הראש, כן? אני עוד עומד על הרגליים. הספקתי לזעוק את הזעקה אבא. אבא יורה איתי עם אחי. אחד מימין, אחד משמאל. אני כבר לא יכול לדבר. אין לי אוויר כמובן. אני מסתכל עליהם מעל הראש שלי. אתם יודעים רבותיי, זה דבר שקשה לפני שאני אספר לכם את הדבר שהוא רוחני. אני לא אשים אתכם אם אתם לא תוכלו לקבל את זה, כן? כי למה? אנחנו עצמנו גשמים, נמצאים בחומר ובשר. הדבר הרוחני זה מעל השכל, מעל התפיסה שלנו, אבל לפחות תמחיש. אני מנסה להמחיש, כי זה לא הסיפור שלי, זה של בורא עולם, זה דבר אמונה. אני מסתכל על עצמי כרגע, כן? אני עצמי הפצוע הגוף, אבל אני עצמי באמת לא נמצא בתוך הגוף, אלא מעל הראש. איך לי מעל הראש? ממש כמו יושב על השערות, באותו דיוקן שלי. אני שמע באותו צורה שלי, איך שאני נראה, ככה נראיתי בורא עולם רוחני. רגליים, ידיים, גוף, הכל, אבל בלא בגדים אלא ארום, כן? כי ביום היוולדו, בדיוק כך, איך האדם בא לעולם, כך הוא הולך לעולם. ואני מסתכל, והיה נוח לי באותו רגע. אבי ירד, לקחו אותי, נסו אותי לאוטו, הבחור מחכה, ראה אותי עכשיו ברגע שלם, מכניסים אותי לאוטו פצוע, אנוש, לא מדבר, לא כלום. הביא את האוטו והוא מתחיל לנסוע. אני יושב יחד עם האיש, עם החבר. כמובן, סיפרתי לחבר הזה, שהוא גר גם כזה ברדוסקאט, שמו אבא מולקובי. אני סיפרתי, אמרתי לכבוד הרב, שאם פעם אני אוכל להביא אותה, אני אביא אותה בעזרת השם. סיפרתי בדברים נפלאים, מחרידים. האדם הזה לא יכול לעשות את זה באותה תקופה הראשונית. האדם נוצרתי לו בישראלים, אני רואה את כל הנסיעה. מה זאת אומרת, אני רואה את הנסיעה. אני סיפרתי לו פרטים דרכים, כשהתאוששתי, בבית חולים הוא בא לבקר אותי. הגעתי לבית חולים, הוא נסע ברמזור אדום, הוא עקף את הסיבוב של מטה למשעיים, זה ידוע, הוא עבר על המדרכה, לא המדרכה בשביל לעקוף את הרמזור האדום, כי אין לו זמן, הוא ראה אותי, הוא מחרחר בתוך האוטו. הגענו לבית חולים בנסון, זכור לי שתי אנשים מורדים אותי מתוך האוטו, אני מסתכל על הגוף כחפץ שלא שייך לי. אני כאילו זה לא שייך לי, אני מסתכל באמת על עצמי, אבל זה לא שייך לי, אני נמצא כאן. על ידכם, אבל אתם לא רואים אותי. נשים את הגוף למיון וגליבה. נתקלתי באיזה רופא שהוא השיח השם, שהרופא הזה שמו הוא בגבירי. הוא נתח לב חזה, כמו אשר בית חולים בלנזון. הוא היה במקרה, מה זאת אומרת במקרה? הוא לא היה בתפקיד באותו ערב. הוא מנתח לב, אבל הוא היה בתפקיד, מה זאת אומרת לא בתפקיד? הוא בא לבקר את חמתו שהיא הייתה חולה שם בבית החולים עליון. הוא נתקל בי באותו זמן, הוא ראה שהקירות מדובר בצד שמאל. אני זכור לי,